טוב, שלום, צהריים טובים. אני שמחה לראות אתכם כאן היום פעם נוספת. והיום אנחנו עומדים לדבר על הנושא האחרון שהוא בעצם נושא תמטי. זאת אומרת, משבוע הבא אנחנו נחזור לציר הכרונולוגי ונחזור בחזרה לקורות היהודים בגטו ורשה. אבל כמו שגם עשינו בשיעורים קודמים, גם הפעם אני רוצה להשתמש בנושא החשוב הזה של יחסי יהודים פולנים ולדבר גם על יחסי יהודים ופולנים בגטו ורשה, אבל גם להרחיב קצת את היריעה ובעצם לעשות שלושה דברים. א', לדבר על כמובן יחסי יהודים פולנים בגטו, ומראש אני אומרת שיש שיעור נוסף שבו אנחנו נדבר על מה קרה ליהודים שברחו מגטו ורשה אחרי השמדת הגטו, אחרי חיסול הגטו במסגרת דיכוי מרד גטו ורשה. גם אז נתייחס קצת לסוגיה הזאת של יהודים שניסו להסתתר בצד הארי של העיר, והיום אנחנו נדבר בעיקר על יחסי יהודים ופולנים בתוך גטו ורשה. סוגיה נוספת שאני רוצה לדבר עליה זה על יחסי יהודים ופולנים במחקר ההיסטורי ובשיח הציבורי, והנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד חם גם היום. אפילו אתמול הייתה איזושהי התבטאות תמוהה למדי של בכיר בפולין, והנושא הזה הוא נושא שמאוד מאוד נמצא על סדר היום. אז אני רוצה קצת לשתף אתכם איפה הדברים נמצאים מבחינת המחקר, וגם קצת ההשפעות של זה בשיח הציבורי, ובעיקר לנסות למקד לקראת סוף ההרצאה את נקודות המחלוקת העיקריות, או את הנושאים העיקריים שעליהם דנים כאשר מדברים על הסוגיה הזאת של יחסי יהודים ופולנים בשואה. אני רוצה להזכיר לכם שבעצם כבר דיברנו על זה, ואני לא אחזור כאן על השיר של סגלוביץ' שהקראתי באחד השיעורים הראשונים. אני רוצה להזכיר לכם שבתקופה של המצור על ורשה נוצרה איזושהי אחווה יהודית פולנית שדיברנו עליה. האחווה הזאת המשיכה להתקיים תקופה מסוימת, ואני רוצה להזכיר לכם שדיברנו על כך שאפילו כאשר היהודים נאלצים ללבוש את אות הקלון, את אותו סרט הזרוע, עדיין ביומנים של יהודים יש תגובות חיוביות שהם רושמים מבחינת מה שהם שומעים מהאוכלוסייה הפולנית. וכבר דיברנו על זה, אז אני רק מזכירה את זה. יהודים ביומנים שלהם כותבים שפולנים מסתכלים עליהם בצער ואומרים להם שעוד יהיה בסדר. חשוב להגיד שאם משווים את היומנים שנכתבו על ידי יהודים בגטו ורשה, כמו גם במקומות אחרים, בנוגע לסוגיה הזאת, אפשר לראות שיש פער מאוד גדול בין מה שנכתב ביומנים היומיים ומה שנאמר בעדויות מאוחרות יותר. ודיברנו כמה פעמים על הסוגיה של המקורות. הסוגיה של המקורות היא מאוד מאוד חשובה, במיוחד כאשר אנחנו מדברים על יחסי יהודים ופולנים, וגילוי נאות, זה היה הנושא שעליו גם כתבתי את הדוקטורט שלי. ואחת הטענות שלי הייתה שעדויות מאוחרות, בוודאי בנוגע לסוגיה של יחסים בין יהודים ופולנים, עלולות לבלבל. עלולות לבלבל כי רובנו, כאשר אנחנו מספרים משהו שקרה בעבר, אנחנו נוטים לספר סיפור קוהרנטי, סיפור חיים מסודר, שיש לו התחלה וסוף, ולרוב גם כן זה סיפור חיים שאנחנו יכולים להציג את עצמנו בצורה חיובית, אם הוא נרצה או לא נרצה. ולכן במידה רבה... אין בעיה, תודה רבה. דרך אגב, זה שאנחנו יכולים להשתמש במצגות ובכל שאר הדברים, זה בזכות החבר'ה שעובדים פה ומגיעים לפני, אז הזדמנות להגיד לכם תודה. אבל נשתדל לא להפריע לכם, באמת תודה. אני חוזרת לעניין של המקורות. בהרבה מאוד מקורות אנשים יגידו, אני תמיד ידעתי ש... והאם הם באמת תמיד ידעו ש... תמיד שהפולנים היו טובים, תמיד שהפולנים היו רעים, תמיד שזה מה שיקרה, אני שמעתי מאוד מוקדם, אני מיד האמנתי, או האם זה מה שהם מספרים לעצמם בדיעבד. ואחד הדברים שהנחה אותי במחקר שלי, ואני גם רוצה שאנחנו נעשה את זה היום, זה השימוש במקורות בני הזמן. כי ברגע שאנחנו מסתכלים ביומנים, אנחנו יכולים גם לראות מה אנשים כתבו בזמן אמת, מה אנשים חשבו בזמן אמת. ולכן המקורות הללו הם כל כך חשובים. ולמשל לגבי הסוגיה הזאת של היחס שהיהודים חשו מסביבתם, ממש בשבועות הראשונים, בחודשים הראשונים, יש פער מאוד גדול בין מה שיהודים כותבים ביומנים שלהם ומה שמספרים מאוחר יותר. ביומנים הם כותבים על אותם התבטאויות שהזכרתי, אבל בזיכרונות מאוחרים רבים מתוכם זוכרים דבר אחר. הם זוכרים שהם עמדו בתור ושמישהו הצביע עליהם. הם זוכרים התבטאויות שליליות יותר, ואנחנו כל היום ננסה לדבר על המתח הזה בין מה שנכתב במקורות ומה שנזכר מאוחר יותר, וכבר עכשיו אתם יכולים לראות את מורכבות הנושא. אני רוצה גם להזכיר לכם
שעוד לפני שהגטו עצמו מוקם, ופה אתם יכולים לראות בתמונה הזאת, יש כבר מתחם שבו נאסר, לפחות מומלץ, לאוכלוסייה לא יהודית להיכנס, וזה אזור שיש בו יותר מחלות, האזור שבו היהודים גרים. אבל מה שבעיקר חשוב לזכור שלאורך כל הדרך, וגם אחרי שיוקם גטו ורשה, יש כל הזמן קשר ומגע וממשק בין יהודים ובין פולנים. זאת אומרת, הגטו הוא גטו שהוא לא סגור לחלוטין. ואני רוצה להזכיר לכם למשל את לודוויג לנדאו, אותו סטטיסטיקן יהודי שהבאתי את דבריו באחד השיעורים הראשונים, והוא למשל דיבר באמת על האופן שבו מסתכלים עליו בצורה חיובית. זה לא ממשיך לאורך ימים בכתיבה שלו. ואחד מנקודות השבר של יהודי ורשה, ביחס לאוכלוסייה הפולנית שסובבת אותם, מתרחשת בינואר ומרץ 1940. עוד לפני הגטו, ינואר ומרץ 1940, אנחנו מדברים גם על תקופת החגים ועל תקופת הפסחה, בתקופה הזאת יש התפרעויות של פולנים ביהודים. עכשיו, ההתפרעויות הללו הן ככל הנראה יוזמה של הגרמנים. הגרמנים מנסים להגביר את החיכוך בין היהודים ובין הפולנים, אבל תשימו לב כיצד לודוויג לנדאו כותב את זה ביומנו, ואומר, סליחה אם אתה נתייחס לתמונה הזאת, בעיה שמתבלטת עכשיו בוורשה, זו התרחשות האנטי-יהודית. האירועים מתרחבים לממדים גדולים, כך שהאוכלוסייה היהודית חיה בפחד, וברחובות הרוב היהודי מפחדים להיראות ברחובות. הם שודדים בעיקר חנויות, שוברים זגוגיות, משחיתים רכוש, ובעיקר שודדים סחורה. כל זה מבוצע על ידי כנופיות, בנדי, אשר משוטטות ברחבי כל הרחוב, ברחבי כל העיר, רובם פרחחים צעירים ושאר חלאת החברה. אוקיי? תשימו לב את המושגים של לודוויג לנדאו בוחר לתאר את האנשים שפגעו בו. דברים דומים עולים גם מכתיבה מוקדמת יותר של עמנואל רינגלבלום, שהוא כותב על ינואר. היום ה-30 בחודש, ינואר 1940, עבר על היום קשה, ברגן הססקי הבחין הכנופיה של בריונים פולנים, הבנדה פולישי חוליגנס, כבני 14-15 שעל זרועי סרט. כל עוד רוחי בי הצלחתי להימלט מידם. היום, ב-23 במרס, שדדו בני נוער פולנים, בריונים בני 8-9 ברחובות שלנו. מחזה זוועה, כיצד כנופיה של בני 8-9 דהרה היום לערוך מעשי שוד ברחוב לשנו, נערי רחוב ממש. אמסה גסנקינדר. תשימו לב איך גם רינגלבלום וגם לנדאו מתארים את אותם אנשים שפוגעים בהם. אלה הם שולי החברה. מודוויך ויסטורקו, ואלה הם בנדה של אמסה גסנקינדה, אלה לא פולין, אלה לא הפולנים. יש פה כמעט ניסיון להתעלות בכך ולהגיד שמי שפוגע בנו, מי שזורק עלינו אבנים, מי שמצביע עלינו ברחוב, זאת לא פולין. זאת לא פולין האמיתית, אלא אלה שולי החברה, שקיימים בכל חברה. אחד הדברים שאנחנו רואים גם בתמונות, וצריך להגיד שהתמונות הללו הן כמובן לא תמימות, התיעוד הוויזואלי הוא תיעוד שהוא ברובו מצולם על ידי גרמנים, או צלמי תעמולה של ממש, או צלמים שבמשך הזמן חלחלו לתוכם, הם הפנימו את הרעיונות האידיאולוגיים השונים של גרמניה הנאצית שהזכרנו אותם. ובחלק מהתמונות בהחלט אפשר לראות, יהודים פה אתם יכולים לראות, יהודים שנאלצים לטטות את רחובות, פה זה קרקוב במקרה הזה, ותמונות של החיוכים של הפולנים שמביטים בהם. אז התופעה הזאת היא קיימת, השאלה היא כאשר אותם יהודים שיחזרו הביתה, מה הם יספרו ואיך הם יכתבו על מה שהם נתקלו בו ברחוב. והניסיון הזה לתאר את הפולין בצורה חיובית, הוא דבר שהולך ומתגבר במידה מסוימת ככל שהיהודים והפולנים אפילו מתרחקים אחד מהשני, למרות שאי אפשר באמת להתעלם מתופעות מדאיגות. ואני רוצה לתת לכם, אופה, זה ברח לי קדימה, אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת, סליחה, זה כאן בורח לי כל הזמן, רגע. סליחה, אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות לאינטראקציות השונות שנוצרות בין יהודים ובין פולנים עוד לפני שהגטו מוקם, או אפילו במהלך הגטו, וגם את זה אנחנו הזכרנו. הזכרנו שכאשר גטו ורשה מוקם, הרחובות, החומות, הגבולות של הגטו, הם גבולות מאוד מאוד מפותלים. ומפותלים כי במידה רבה הפולנים מנסים לשמור על מבנים, מבני ציבור, בתי ספר, גנים וכולי, ויש ממש מלחמת גבולות שגם אותה הזכרנו ולכן אני מתקדמת יחסית מהר. במובן הזה צריך לזכור שיש מקרים שבהם יש ניגודי אינטרסים בין היהודים וגם הפולנים. היהודים כמובן היו רוצים שהגבולות יהיו כמה שיותר למרות שהם עוד לא מבינים את מהותו של הגטו. הפולנים מבחינתם כל רחוב שיילקח לגטו היהודי הוא רחוב שלא יהיה ברשותם.
השינוי האינטרסים, ניגוד האינטרסים או שיתוף האינטרסים הרבה מאוד פעמים פועל לטובת או לרעת היחסים בין יהודים ובין פולנים. אז במלחמת הגבולות בגטו זה פועל לרעתם. אבל תראו למשל כיצד מתאר אלמוני בגטו את נושא ההברחה. ההיסטוריון אשר יכתוב בעתיד על החיים בגטו ועל תקופת הכיבוש ייחד לשאלת ההברחה פרק מיוחד ונפרד ויתאר אותה כהמצאה מבריקה או קומבניזציה של המסחר היהודי. עדות לכך אפשר למצוא בטכניקת ההברחה המשמשת כפרנסה לארים וללא ארים, אשר יצרו ברית משותפת המעבירה סחורות מהצד הארי ובחזרה לצד היהודי. בתחום זה יש סולידריות גדולה ועושים הכל כדי להגיע לשותפות. אוקיי, אז תשימו לב שאותה הברחה, והברחה הזאת היא מה שמצילה מרעב את יהודי הגטו, ההברחה הזאת היא שיתוף פעולה מבורך של יהודים ופולנים. ואני אתן לכם את הדוגמאות הללו של ניגוד אינטרסים ושל שיתוף אינטרסים כדי שנבין עד כמה הסיפור הזה מורכב. מנקודת המבט של יהודים בגטו, הם מודעים למה שקורה בתוך הגטו, אבל גם למה שקורה מחוץ לגבולותיו, ואני רוצה לתת לכם, סליחה? הם קוראים לשטח של הגטו ולארי, כל מי שהוא לא יהודי מכונה ארי, כי הוא לא יהודי, יש פה תרצו אימוץ מסוים של הרעיונות הגרמניים, של ההפרדות הגרמניות, זה מופיע הרבה מאוד בכתיבה היהודית. אולי אני אנצל את השאלה הזאת או את ההערה הזאת להגיד כמה דברים. תראו, כשקוראים כתבים יהודים בני הזמן, אפשר למצוא כל מיני מושגים שמפתיעים אותנו. ארים ולא ארים מופיע בצורה מאוד מאוד ברורה. למשל, מישהו שאל אותי דווקא במייל על המושג של קצון הטבח. המושג קצון הטבח שהפך להיות כל כך טעון פה בחברה הישראלית, ונדבר על זה בהמשך, זה מושג שמופיע בכתבים יהודים בני הזמן. אל נלך קצון הטבח, זה אבא קובנר כתב. יש יומנים מוורשה שמדברים על התחושה של מוליכים אותנו כצון הטבח. זה שמאוחר יותר בחברה הישראלית הפכו את זה למשהו מאוד מאוד בעייתי, זה עניין אחר. השאלה היא מה אנחנו עושים עם אותם מושגים. יש לי עמית עמוס גולדברג, דוקטור עמוס גולדברג, שטוען שכשקוראים את המושגים הללו, ניתן לראות כיצד הציבור היהודי הכיל וקיבל על עצמו כל מיני מושגים, לא רק של ארי או לא ארי, אלא גם כן של ערכיו שלו. למשל, כאשר קפלן כותב שאנחנו חיים חיי כלב או דברים נוספים, או שמדברים על התפוררות החברה היהודית, אפשר לראות פה באמת כיצד החברה היהודית קורסת בתקופת השואה. אני מודה ומתוודה שאני קוראת את הדברים הללו קצת אחרת מעמוס ומאנשים אחרים, ואני חושבת שאם למשל אנחנו נחזור למושגים הללו, למסמכים הללו שהבאתי לכם בעבר, שמתיחים ביקורת נוקבת בחברה היהודית על כל מיני סוגיות שונות של מוסריות, אני חושבת שהמסמכים הללו מראים לא כל כך החלה של המושגים הנאציים, אלא בעיקר ניסיון להאחז בעולם ערכים ונורמות אחר, שאין לו שום יכולת להתקיים בתקופת המלחמה. אבל השאלה היא באמת מה עושים עם המושגים הללו, היא שאלה מאוד מאוד גדולה, ואני ככה רק זורקת את זה כאיזושהי הערה. אבל בואו נחזור למה קורה בתוך הגטו עצמו, ומה יהודים יודעים ולא יודעים על מה שקורה בצד האחר. ויהודים שקוראים באמת לצד האחר, הצד הארי, מודעים לתופעות שונות שליליות שעולות בקרב הציבור הפולני. ותראו למשל מה מופיע כאן בעיתון ידיעות ביוני 1942. אחת השאלות המבישות שהם עוסקים בה בגטו, היא שאלת יחסו של הצד השני, זאת אומרת של האוכלוסייה הלא יהודית, אל הגטו וליהודים בכלל. חלק מסוים מהיהודים משוכנע כי בנפול חומות הגטו תגיע לנורמליזציה השאלה היהודית בפולין. הדברים יחזרו לאיזשהו דבר סביר. אמת, יש בחברה הפולנית שכבה דקיקה משתתפת בסבל היהודים ואפילו מסייעת בפועל ליהודי המעונים של פולין. אולם ההמון, הרחוב הפולני שבע רצון מכל גזרה חדשה. היטלר, כך הם אומרים, עושה לפחות דבר אחד טוב למען פולין, הוא משחרר אותה מהיהודים. דיבורים כאלה נשמעים ברכבת ובשוק, בחשמלית וברחוב, עדי ראייה מספרים דברים מעוררי זוועה על התנהגות הפולנים בעת הגירוש והטבח באורבישוב. ועוד אנחנו נגיע לאורבישוב, אבל זה אחת העיירות שממנה מגורשים יהודים למחנה השמדה ויהודים שונים שהיו שם, שליחי תנועות נוער שהיו שם, ראו וחזרו לגטו וסיפרו את הזוועות הגירוש שהם ראו. על רקע זה בולטת עוד יותר התנהגותם ההוגנת של אותם הפולנים שלא איבדו צלם אנוש. ועם זאת, אסור שתהיינה אשליות בשאלה הזאת. ותשימו לב לניסיון של כותבי העיתון להציג את מורכבות הנושא, להתייחס מצד אחד למה שקורה ברחוב, מצד שני להערכה שלהם את זה.
אנו רוצים להאמין בפולין אחרת, אך לפי שעה תדברנה עובדות. ואיננה מדברות רק בלשון המאמרים בעיתונאים, אלא בעיקר במעשה יומיום, בהלשנות ובשמחה לעד, בלג לסקנים הנידונים למוות, שירת הקה ביהודי, הקה הקה, ברכבות הגנרל גוברנמן. גם אם צר ולא נעים לנו הדבר, זו עובדה. נחמתנו היחידה תהיה בכך, שלא את הגורמים האלה יעמיד ציבור הפועלים המהפכני הפולני בראש המדינה הפולנית העתידית. הבה נקווה כי גורלם של כגורל אותם מלחכי פנחת היטלר הפולנים יהיה כגורלו של היטלר עצמו. עכשיו תראו, אפשר ללמוד מהמסמך הזה הרבה מאוד דברים. קודם כל תשימו לב כמה דברים הוא יודע בתוך הגטו על מה שקורה מחוץ לגטו. ואני לא רוצה לדבר פה עכשיו על עניין ההשמדה, על הגירוש הזה מאוברישוב, נדבר על זה כבר בשבוע הבא. כבר בשבוע הבא אנחנו נדבר על מה יהודי גטו ורשה ידעו או לא ידעו על תוכניות ההשמדה ועל ביצוע ההשמדה במקומות אחרים בגנרל גוברנמן ובכלל גורלם של יהודים באירופה הכבושה. אבל תשימו לב, הם יודעים מה מדברים ברכבות, הם יודעים מה מדברים בשווקים. גטו ורשה הוא גטו שהוא לא גטו סגור הרמטית. בכלל, שמדברים על גטאות והזכרנו בעבר שגטו ורשה הוא דוגמה אחת מבין הרבה מאוד גטאות שהתקיימו בפולין, ורוב מניינה ובניינה של יהדות פולין, אפילו אלה שהיו בגטאות, לא היו בגטו ורשה, אלא בהרבה מאוד גטאות קטנים אחרים. הגטו הזה, גטו ורשה, הוא גטו שיש בו ממשק מאוד ניכר עם האוכלוסייה הפולנית. גם יהודים שיוצאים מחוץ לגטו, זה יכול להיות שיש להם אישורים על מנת לעשות משהו ליודנרט, זה יכול להיות שהם נלקחים לעבודה, זה יכול להיות שהם צועדים, לפעמים נלקחים לעבודה למקום אחר, הם צועדים לתחנת הרכבת. לפעמים הם עובדים במפעלים שנמצאים מחוץ לגטו, פלצובקות. יש בגטו מפעלים בתוך הגטו שופים, ויש מפעלים מחוץ לגטו פלצובקות. אז הם צועדים הלוך ושוב, הם שומעים, הם רואים. אבל מעבר לכך, ועוד מעט אנחנו נראה את זה, יש גם לא מעט פולנים שנכנסים לגטו. למה פולנים נכנסים לגטו? מהרבה מאוד סיבות. קודם כל מסחר. יש אפשרות לקנות בגטו הרבה מאוד דברים. עכשיו תראו, בגטו האוכל יקר בצורה בלתי רגילה, אבל חפצים הם נורא זולים. האוכלוסייה הפולנית שנמצאת גם היא תחת כיבוש נוקשה, המצב שלה הוא לא מי יודע מה. והיכולת לעשות פה רווחים היא דבר שרבים לא ויתרו עליו. אבל מעבר לכך, נכנסים לאורך כל התקופה פולנים לתוך הגטו לעניינים של מנהל. חשבון חשמל צריך לשלם. חשבונות גז צריך לשלם. יותר מזה, אם מישהו גר בדירה של אדם ארי, הוא צריך לשלם לו שכר דירה. ואם אותו יהודי לא משלם לו שכר דירה, או לא משלם לו כפי שאותו פולני חושב שראוי שהוא ישלם לו, אז אותו אדם יכול לקבל אישור להיכנס לגטו, לגבות את שכר הדירה. זאת אומרת שיש כל הזמן כניסה של פולנים לגטו ורשה. הנוכחות של פולנים בגטו ורשה היא נוכחות מאוד גדולה, ויהודים מתייחסים אליהם. בהרבה מאוד מובנים שאני רוצה להראות לכם עוד מעט. דרך אגב, ברוב הגטאות יש ממשק. לא תמיד זה שרואים מישהו מבעד לחומות, אלא אנשים שנכנסים לתוך הגטו. הגטו, אחד הגטאות שתמיד נותנים כדוגמה, ובצדק, שהיה מנותק כמעט הרמטית, זה באמת גטו לודג'. אבל גטו לודג' בנוי אחרת. מבחינת אפילו החומה שנמצאת, מבחינת ההוראות של שמירה על החומה, ומבחינות והרבה מאוד בחינות אחרות. הכסף בגטו לודג' הוא כסף שמיועד לשימוש רק בגטו לודג'. אז אדם לא יכול להבריח משהו, לקנות משהו בתוך הגטו, שיהיה לו משמעות מחוץ לגטו. בגטו ורשה זה לא המצב. ואחד הנושאים שעוד לא נחקרו מספיק עד היום, זה באמת כל אותה מערכת כלכלית מסועפת, מסונפת, שנוצרת גם בתוך הגטו, וגם בקשר של בין הגטו לצד הארי. אבל תשימו לב גם לעוד כמה דברים. מי שכותב את אותו מאמר עיתון, כמובן שזה מאמר פוליטי, אפשר לראות את זה, ציבור הפועלים המהפכני הפולני שיעמוד בראש המדינה הפולנית העתידית, מדובר פה על כותב שהוא כמובן אידיאולוג, תשימו לב שהוא לא רק מודע למה קורה, אלא גם כן יש לו ערכה מאוד מסוימת. וגם הוא, כמו שראינו לפני כן, גם כאשר אנשים פוגעים ביהודים, הוא מתאר אותם כאנשים שהם לא יעמדו במרכז הבמה של החברה הפולנית העתידית. יש להם אמון בפולין אחרת, או לפחות הם רוצים להיאחז באותה פולין אחרת שבה הם מאמינים. והניסיון הזה מצד אחד מודעות להתנהגויות שמאוד שנויות במחלוקת, ומצד שני הניסיון להיאחז באיזשהו דימוי חיובי של פולין, הוא דבר שמאפיין את הכתיבה היהודית בת הזמן. ואפשר לראות את זה בצורה מאוד ברורה ביומנים ובמסמכים שנכתבו בגטו ורשה. השבר, כשיבוא,
יגיע רק אחרי שיתחיל הרצח של יהודי ורשה בצורה מסיבית, כאשר לנוכח הציפיות למול חברה שבאמת אמורה להתגייס לצד היהודים, היהודים יתקלו במציאות קצת אחרת. ואז זה יהיה באמת איזשהו שבר מאוד גדול שאנחנו נתייחס אליו קצת היום ועוד הרבה יותר בהמשך. אבל באמת כשקוראים כתבים מתקופת הגטו, התיאור שמוצג הוא תיאור מאוד מורכב של יחסי החברה הפולנית, שמצביע על תופעות שצריך לתת עליהם את הדעת. ובהקשר הזה תראו למשל אפילו את הציור הזה, שמודפס גם הוא בעיתון פה של הבון, שמדבר על תחי האחווה הבינלאומית, היכולת של יהודים ופולנים להמשיך לחיות יחד, ולמרות שהגרמנים מנסים לקפות עלינו חומות ולהעמיד חומות ביניכם ובינינו, הם לא מצליחים. יש פה איזשהו שמירה על איזושהי אחווה יהודית פולנית, שזה דימוי שכמובן אין לו שום אחיזה במציאות. אבל הדימוי הזה הוא חשוב כי גם דימויים מעצבים תודעה ועל זה צריך לדבר. אני רוצה שאתם תשימו לב שאברהם לוין שכבר הזכרנו אותו, מדבר על הגישות השונות שקיימות בתוך הגטו. וכך הוא כותב ביוני 42. לעתים תכופות צפה השאלה בקרב האוכלוסייה היהודית בגטו, אם באה הפשרה והקלה באנטישמיות הפולנית המושרשת. כי ברוב השאלות מנוגדות הדעות והשקפות ניגוד כותבי. יהודים רבים סוברים כי בהשבעת המלחמה והמלומות האיומות אשר הארץ על כל תושביה, היהודים והפולנים, ותשימו לב, הוא מודע פה לסבל שעובר את החברה הפולנית, ספגה מידי הגרמנים, השתנה בהרבה יחס הפולנים ליהודים, ורוב הפולנים נתפסו להלך רוח פילושמי. המחזיקים בדעה זו מבססים את השקפתם על מספר ניכר של עובדות המראות כי כבר בימי המלחמה הראשונים גילו הפולנים ומגלים עוד עד היום חמלה וטוב לב ליהודים עניים, במיוחד לילדים פושטי יד. והוא מתאר כיצד ילדים שמשוטטים בצד הארי זוכים גם למילה חמה וגם לפעמים לקערת מרק ועוד דברים נוספים, כך סבורים רואי האור. אבל הוא מוסיף, לעומת זאת, סבורים רואי השחורות, כי במה שנוגע לאנטישמיות, קיבלו הפולנים שיעור מאלף מאת הגרמנים, ושנאת ישראל, בלבושה המעשי, כגון גטו והחמת רכוש, חדרה עמוק לתוך עצמותיהם. פסימיסטים אלה מוצאים חיזוק להשקפתם בגילויי דעת שונים של פולנים בשאלת היהודים. הגילויי דעת הללו כבר נדבר עליהם. בשיחות הביאו הרבה פולנים את הדעה, כי אחרי גירוש הגרמנים תיווצר בעיה חמורה של רכוש יהודי מופקע. אין להם חשק בשום פנים ואופן לוותר על הרכוש היהודי אשר הגרמנים העבירו לידיהם. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה. כי כאשר קוראים, דרך אגב, גם כתבים של פולנים, לא הבאתי אותם כאן, אני אביא אותם בשיעורים הבאים, גם כתבים של פולנים על יהודים, קודם כל יש כתבים פולנים שלגמרי מתעלמים מהיותם של היהודים באיזושהי מצוקה בכלל. יש יומן של ילדה שנוסעת כל יום לבית ספר, החשמלית שלה עוברת דרך הגטו, אבל היא לא כותבת מילה על היהודים. אז יש גם את התופעות הללו, אבל יש גם התייחסות למה שקורה ליהודים בפולין. ואחת האמירות שעולה הן מקרב פולנים בפולין הכבושה, והן מקרב הממשלה הפולנית בגולה שכבר נדבר עליה גם, זה שכאשר תיגמר המלחמה, יש פה עניין שצריך לסדר. מבחינת האוכלוסייה הפולנית, ברור לה שהכיבוש הגרמני, עם כל מורותיו, עשה סדר בכמה דברים. ואם לצורך העניין אני הצלחתי להשתלט על בית עסק כזה או אחר, אין שום היגיון שכשתיגמר המלחמה אני אצטרך להחזיר את בית העסק הזה. סוף סוף העניינים פה קצת הסתדרו. מצד שני, ממשלת פולין בגולה, ועוד מעט אנחנו נדבר על זה בצורה יותר מפורטת, ממשלת פולין בגולה נמצאת במצב שבו היא מחויבת לא רק לאזרחים הפולנים בפולין הכבושה, אלא גם כן לכל מיני אינטרסים פולנים של חבר הלאומים ושל מדינות שונות, והיא מדי פעם אומרת בצורה מאוד ברורה שתיגמר המלחמה, הרכוש יצטרך לחזור ליהודים, הדבר הזה מתקבל בעוינות ואפילו בטינה על ידי הפולנים שנמצאים בפולין הכבושה. והם מעבירים מסרים לממשלת פולין בגולה, שהקולות הללו לא מקובלים עלינו. ושתיגמר המלחמה, צריך יהיה לתקן את הדברים שצריכים תיקון, לא כל דבר צריך תיקון. אוקיי? מה שמעניין פה זה גם התיאור של לוין שאומר, יש את האופטימיסטים, יש את הפסימיסטים, אחרי כמה שורות הוא אומר, אני מהאופטימיסטים. אני עדיין רואה את הדברים בצורה חיובית. אבל תראו, רוב האנשים שכתבו בגטו ורשה על יחסי יהודים ופולנים, כתבו את זה בתוך היומנים שלהם. יש לנו מספר קטן של מסמכים שממש מוקדשים לנושא,
ומה שאני רוצה לעשות איתכם בדקות הקרובות זה לנתח שני מסמכים כאלו שלפחות לעניות דעתי הם מרתקים, כי הם מתארים איזה שהם תפיסות מקיפות יותר של יהודים בגטו ורשה בשנים 1942, תחילת ואמצע 1942, ביחס לחברה הפולנית. אבל אני רוצה להגיד דבר נוסף. הרבה פעמים שמדברים על יחסי יהודים פולנים, אנחנו מיד נגררים לסוגיה שאנחנו נעסוק בה, מה הפולנים עשו או לא עשו ליהודים בתקופת המלחמה. הנקודה הזאת היא כמובן נקודה חשובה, כי בסופו של דבר מה שהכריע את גורלם של היהודים, היה לא פעם מעשיהם של הסביבה של אלו שסבבו אותם. אבל אני בכוונה מתחילה את הדיון מתוך תפיסות ואמונות שהתקיימו בתוך החברה היהודית, כי תשימו לב, לגבי 101 נושאים אחרים אנחנו עסקנו ביהודים. אם זה המצוקות שלהם, ואם זה ניסיונות ההתמודדות שלהם, ופתאום שמגיעים לעסוק בנושא יחסי יהודים פולנים, אנחנו שמים את היהודים בצד כי איזשהו גורם פסיבי ומיד עוברים לפולנים. ולכן חשוב לי להדגיש שלפני שנדבר על מה שהפולנים כן עשו או לא עשו, חשוב לי לדבר על אותן תפיסות של היהודים ביחס לפולנים. ויש לנו שני מסמכים בעיניי מרתקים שנשמרו בארכיון רינגלבלום, שמתארים את אותם יחסים. המסמך הראשון הוא מסמך אף אחד לא חתום עליו, לפני שנים חשבתי שאולי זה כתב עמנואל רינגלבלום, אבל בשנים האחרונות, גם אחרי התייעצות עם סם קאסוב, שהוא החוקר המובהק של ארכיון עונג שבת, הוא משער, ואני משערת לעצמי שהוא צודק, שמי שכתב את המסמך הזה היה אותו סטניסלב רוז'ינסקי, שכבר הקראנו כמה וכמה פעמים מסמכים שלו, אותו יהודי שבתחילת המלחמה בורח למזרח, חוזר לגטו ומתאר בין השאר את עניין הפרנסות שהזכרנו אותו בעבר. ובין השאר הוא או מישהו אחר חיבר מסמך בארכיון, לארכיון עונג שבת, שמדבר על יחסי יהודים פולנים, זה מתחילת 1942. אין בזה תאריך, אבל לפי האירועים שמתוארים מדובר על מסמך 1942, וכך כותב אותו אלמוני, אולי סטניסלב רוז'ינסקי. עם פתיחת הדיון בסוגיה זו של יחסים בין יהודים, בין פולנים ליהודים, קשה להיפטר מתחושת הסלידה. שהרי ערס המרירות בעניין הזה הוא כה רב, עד שהוא מאפיל אפילו על אובייקטיביות. מה שהיה, היה. אנחנו אמנם לא שכחנו, אבל גם איננו רוצים לזכור כעת מה היה לפני המלחמה. אני רוצה להזכיר לכם את השיעור הראשון שדיברנו על שנות ה-30 ותחילת אנטישמיות וגל של פרעות. העם הפולני, שייתכן שהוא סובל כעת יותר מכל עם אחר, תחת עול השעבוד הנאצי, יחד עם העם היהודי, היה צריך לכן, לפני הכל, להשתתף בצער אחיו לצריו, אחיו לצרה, ולהביע סולידריות ואחווה עם העם היהודי בכל צד. ותשימו לב שוב, היהודים מודעים לעול הכיבוש הגרמני הקשה. למרבה הצער, אי אפשר אפילו לחלום על כך. קשה היום, מנקודת המבט של אנשים סגורים בחומות הגטו, להקיף את כל ההיבטים של היחסים שהתפתחו בין יהודים ופולנים, להכליל בהם את התופעה העצובה הזאת, אבל עובדת הקיום היומיומי המשותף חושפת בכל צד עד כמה תבנית היחסים האלה מכאיבה ומשפילה, ועל כך אי אפשר להתווכח. והוא אומר, אני יכול לתת, ייתנו רשימות ארוכה של שמות של אנשים שעוזרים ליהודים, ייתנו רשימה ארוכה של שמות של פוגעים ביהודים. אין לי יכולת לתת הערכה כוללת של הדברים, אני רק יכול לתאר מספר מקטעים של אותם יחסים סבוכים. וכך הוא אומר, נפתח בפן החיובי, פולנים, הבאים לעתים, אבל רק באופן נדיר, וההדגשה של נדיר זה בטקסט עצמו לגטו, זורקים פעמים רבות נדבה לקבצני הרחוב. זוהי תגובה בריאה ולא רצונית של אנושיות, רחמים וחמלה למשהו שהוא אף על אף הכל דומה להם. אחר כך, כשהם באים תדיר יותר לגטו, הם מתרגלים למראות ונגמלים מהנדבנות הקודמת שלהם. הלבבות מתכחשים וההיגיון גובר. והוא מתאר עוד כמה מקרים שבהם פולנים עוזרים ליהודים, פולנים ששומרים על רכוש יהודי בנאמנות, פולנים שאפילו אוספים כסף על מנת לתמוך ביהודים אחרים, או שעוזרים אוספים כסף על מנת לשלם כל מיני קונטריביוציות שהוטלו על הציבור היהודי מצד הגרמני. הוא מתאר כמה וכמה מקרים כאלה ואומר, כל אליהם הטוב, כל הטוב שאפשר לומר בנושא זה של יחסים בין יהודים ופולנים. לעומת זה, רשימת החטאים המפורטת עד בלי די היא, אוי גדולה לצערנו, ארוכה, גדושה ובלתי ניתנת למחילה, זועקת לנקם עד לב השמיים. ואז הוא מתאר לפרטי פרטים כל מיני מקרים קטנים במרכאות כפולות. אני אומרת קטנים במרכאות כפולות כי הם מאוד כבדי משקל היהודים בגטו. גם מבחינת הנזק שהם עושים, אבל גם מבחינת התחושה הקשה של היהודים. כי להזכיר לכם, היהודים הללו ראו את עצמם, רואים את עצמם. כאזרחיה של המדינה הפולנית הנכבשת, הם מודעים לסבל של הפולני,
והם מנסים במידה מסוימת להתעלות בכך שאולי זאת לא פולין האמתית, הם רוצים להאמין בפולין אחרת. וכך הוא כותב. הוא אומר, דברים אלה אינם בבחינת תצוגה חד צדדית של הנושא, מפני שאנחנו רוצים להדגיש מיד שבאופן כללי, הפולנים נוהגים בנושא היהודי בסולידריות וביושר, אף שהיהודים נתונים בידיהם תמיד. וזאת נקודה חשובה, היהודים נמצאים במצב שבו לא משנה מה, הם נתונים בידיהם של הפולנים. שהרי במקרה של מחלוקת, כל רשות תאסור את היהודי ללא ערעור או ויכוח. אין פה שום יכולת באמת ליהודי להתווכח, ולכן רק מתבקש לנצל את מצבם. עד רבה, אוב שם, ואני מזכיר לכם את האוב שם של שנות ה-30, הפולנים מאפשרים את הקיום היהודי, כי אילולא ניהלו את ענייני המסחר היהודי, אז ליהודים לא היה כסף או מזון, והם היו מתים מרעב. הוא מודע לעניין של ההברכה שהזכרנו. אבל מעשים אלה משרתים אינטרס הדדי. אף על פי כן לעתים קרובות קרה ועדיין קורה שרהיטים שניתנו למשמורת וכן בגדים, שטיחים, כלי מיטה, ציוד ביתי ודברי ערך אחרים עבדו ונעלמו ללא שוב. עכשיו ברגע שאתה נתת את זה לאיזשהו חבר פולני שישמור והחבר הפולני לא שומר, אין מה לעשות. אם מפקח הבית הוא פולני או בעל החנות או מפעל הוא אדם ישר, הוא ישלם ליהודי את משכורתו החודשית בקביעות. אבל אם אינו רוצה לעשות זאת, איש לא יתבע צדק בשל העוול שנגרם ליהודי. ואנשים שכאלה בעלי רצון רע, יש לצערנו רבים מאוד. והוא מתאר מקרים שבהם זה רק ניצול הזדמנות, זה לא רצון לגרום נזק ליהודים, זה ניצול פתח. העובדה שאפשר לגרום למישהו נזק גורמת באמת למצוקה מאוד כבדה לאותם יהודים. והוא אומר, הגרועים ביותר הם הפקידים. שוטרים, פקידים לגביית כספים, עובדי חברת החשמל, הגז, העירייה, החשמליות וכל השאר, הם פגע רע מגפה אמיתית. הם סוחטים בכל הזדמנות, דורשים מתן שוחד ומוציאים בכוח את הגרוש האחרון מהכיס. בגלל כל דבר פעוט ובכל הזדמנות אדם חייב לבדות את עצמו מהפקיד, זאת אומרת לשלם שוחד, שהרי אם לא יעשה כן, הלשנה, מעצר, משפט, מאסר, והועיל שהיהודי, והועיל במקרה שהיהודי מואשם, הוא חייב להיות מורשע. זאת אומרת, אין לך שום אפשרות אמיתית להתווכח עם אותו פקיד שמגיע אליך, והוא גם מתאר. מגיע פקיד של חשבון הגז, אומר לו שילמת את חשבון הגז. אתה אומר שילמתי את חשבון הגז, אומר לא שילמת, אתה חייב לשלם. אתה משלם את חשבון הגז, ואותו פקיד שהולך מנתק אותך מהגז. ואז מגיע פקיד אחר ואומר, אתה צריך לשלם כדי שאני אפתח. אז הוא, אתה מראה לו, שילמתי לאחד, שילמתי לשני, אומר זה מישהו אחר, אני לא מכיר אותו. והוא אומר, הם שולחים אחד את השני, ואין לך שום אפשרות להתווכח, כי אין לך שום אפשרות לפנות לאיזושהי ערכה שתגן עליך. והפגיעות הזאת של היהודים יוצרת, אם דיברנו לפני כן על ניגוד אינטרסים או שיתוף אינטרסים, אפשרויות לניצול על ידי האוכלוסייה הפולנית שהן באמת אפשרויות בלתי מוגבלות. בהתחשב במצוקה הגדולה שגם הפולנים נמצאים בה, אתם יכולים להבין שלא פעמים מנוצלת. ולצערנו אין אלו מקרים מעטים, אלה הם אירועים נפוצים וידועים לשמצה, מעשים יומיומיים, התרחשויות שכל דיירי הגטו התנסו בהם. אבל כשהוא מדבר על הדברים שכואבים לו, הוא מדבר לא רק על הקבוצות הללו שפוגעות בו, הוא מדבר לא רק על הפקידים, הוא מתאר את המשטרה הפולנית, אחד הגופים החשובים, עכשיו נכתב עליהם מחקר מאוד חשוב על ידי יאן גרבובסקי, מה שמכונה המשטרה הכחולה, המשטרה הפולנית הכחולה, היא נכנסת חופשי לגטו, הוא מתאר אותם כגרועים ביותר. הוא אומר, נכון, גם הפולנים לא סובלים אותם, ובעתיד יבואו איתם חשבון, אבל הם באמת גורמים נזק בלתי רגיל לחברה היהודית. אבל תשימו לב מה שעוד מפריע לה. סליחה, הוא אומר את זה במקום אחר, אני רואה שלא הבאתי את הציטוט הזה, אני אגיד. מה שהוא אומר, וזה מופיע גם במסמך נוסף, שזה לא רק המקרים הקטנים הללו, אלא עובדה שכל כך הרבה מקרים שקוראים בכל מיני מקומות בחברה לא מתואמים. זאת אומרת, זה לא שמישהו בא ואומר לפולנים תתייחסו ככה ליהודים. אלא אומר, יש פה ביטוי אמיתי של מה שהחברה הפולנית חשה כלפי היהודים, וזה מה שמטריד אותו. עכשיו, מצד שני, הוא לא רוצה לסיים את המסמך שלו בשלילה, והוא מסיים בשני מקטעים מעניינים, אחד הבאתי לכם והשני אני אספר לכם. הוא אומר, נוסף על כך, אם עוסקים ביחסים בין פולנים ליהודים, צריך לייחד לכל הפחות כמה מילים, ולא רק משהו על יחסם של היהודים כלפי הפולנים. ראשית יש צורך לקבוע שגם באומללותם היהודים זוכרים בהתרגשות עמוקה ובהכרת תודה כנה את מעשי החסד שנעשים כלפיהם ואת היד המסייעת המושטת על ידי כל אחד מאותם הפולנים. ודאי שלא נשכח אותם לעולם ובעתיד הקרוב ביותר נשתדל לגמול עליהם טובה. אבל לעומת זה את העלבון וההשפלות אשר לא ישכחו אין רוצים לזכור. יש להם, לציבור היהודי, אמון בלאום הפולני. והאמון הזה בנרודו פולסקייגו הוא כל כך חשוב, כי תשימו לב, הם ממש נטלים בהמון הפולני, למרות שהוא מתאר אין ספור מקרים של פגיעה ביהודים. והקטע הנוסף שלא הבאתי לכם, יש לו ביקורת על החברה היהודית,
שאותם יהודים שנמצאים באיזשהו ממשק עם הפולנים, בכל קשר עם פולנים הם מיד מנחמיכים את עצמם, מתייחסים אליו כאל אדון וכולי, והוא אומר, איפה הגאווה שלך לעמוד מול אותם פולנים? אז גם כאשר הוא מדבר על יחסי יהודים ופולנים, יש לו ביקורת על האופן שבו החברה היהודית עומדת מול אותם פולנים. אבל אתם יכולים לראות שיש פה מסמך שמתאר לא רק הרבה מאוד מקרים קטנים, אלא באמת מבטא בין השורות ובמילים שבהם הוא בוחר את כמעט הניסיון לאחז בזה שאנחנו מאמינים בפולנים ואנחנו לא נשכח את הטובות, אבל הרשימה היא כל כך כבדה. והמסמך הזה הוא מסמך חשוב, כי הוא באמת מסמך שמוקדש כל כולו לנושא הזה של יחסים בין יהודים ופולנים בתוך הגטו. אז המסמך הזה הוא מסמך ברור, יש עוד מסמך אחד שהוא פשוט מרתק, ולכן אני רוצה להביא בפניכם גם אותו, וזה מסמך שכתב אדם, אין לי מושג מי הוא, למרות שניסיתי למצוא עליו לא פעם מידע, אדם בשם מאיר צ'רני. מה יש לנו על מאיר צ'רני הזה? בארכיון רינגלבלום יש מכתב שכתב לו מישהו, כנראה פרופסור שלו או אדם מבוגר ממנו שכותב לו, ואותו אדם אומר לו, תשמע, אתה צריך לסלוח לי ששלוש שנים לא היינו בקשר, אתה יודע, זה זמן מלחמה, הרבה בלגן, אתה כבר היית אדם מבוגר ומעוצב שנפרדנו, אתה בטח לא משתנה מדי יותר בימי המלחמה, אני לומד המון בימי המלחמה, אומר אותו אדם, אני סוף סוף עובד עם פועלים אמיתיים ולומד להכיר אותם טוב יותר, תסלח לי אם אני אהיה נורא עסוק וניפגש אחרי המלחמה. פחות או יותר מה שהוא כותב לו, שלושה עמודים ושתי שורות, ואז אותו מאיר צ'רני כותב לו מכתב תשובה ארוך של כ-20 עמודים, שבו הוא מנסה לתאר לו, לאותו אדון, לאותו כנראה מרצה שלו או משהו כזה, מה עבר עליו בימי המלחמה. אז אנחנו לא נקרא את אותם 20 עמודים, בחרתי רק שלושה מקטעים להראות לכם את אותם מקטעים שמתייחסים לנושא של יחסי יהודים פולנים. כן? התרגום הקודם והתרגום הזה הוא תרגום שלי, מפולנית, כן, מפולנית. המסמכים עצמם, דרך אגב, נמצאים בארכיון רינגלבלום, אתם יכולים לראות שזה אותו כתב. זאת אומרת שאין לנו את המכתב המקורי שכתב אותו פרופסור ואת המכתב המקורי שכתב מאיר צ'רני, אלא זה חלק מהעתקות המסמכים שנעשו במסגרת העבודה של ארכיון עונג שבת. ויש לנו כל מיני מסמכים מועתקים בכתב הזה, שהוא באמת כתב יחסית קרי, וזה תמיד עוזר לאנשים כמוני. אז פה זה כאן התשובה למכתב, וכך כותב מאיר צ'רני. אתמול פגשתי במקרה ברחוב את הפרדת מי זה, והוא מסר לי את מכתבך, אדוני. אני חייב להודות שכבר חיכיתי לו ארוכות, והיו רגעים שמחשבה תרדנית חזרה ונשנתה, שאולי גם אדוני. אני לא מעז לסיים, זה כואב מדי, ואותו ניצוץ קטן של תקווה שעדיין מהבהב בי ימות, לא רציתי להאמין, התגוננתי ככל יכולתי נגד אותו חשד, שגם אתה בעצם הפכת להיות אחד מהם. שלוש השנים שבהם לא שמעתי ממך, שלוש שנים של השפלה עצומה, עשו את שלהם. האם קיימות מילים המסוגלות בכלל לבטא את הבכי החרישי, חסר העונים של ילדים הגובים מרעב ברחובות, מחורסמים בעודם בחיים על ידי שרצים? האם קיימות מילים אשר יכולות לתאר ולו באופן מינימלי את האכזריות שלא תאמן? מה הטעם במילים? מה הטעם בזעקה ובבכי? אני עצמי הייתי ואני עדיין עד לברבריות כזו שכבר קשה להתרגש ממנה. והוא כותב לו, אתה בטח זוכר, סיפרתי לך לפני המלחמה, שכשהייתי ילד קטן הסתובבתי עם המטפלת שלי ברחוב, וראיתי תאונת דרכים אדם שנדרס למוות מחשמלית. וסיפרתי לך איך הזדעזעתי והלכתי הביתה, והרואים שלי הכילו אותי, ולקח לי זמן להבין שאדם שהיצור חי הפך תוך שנייה להיות גוש בשר חסר חיים. והוא אומר, והיום אני עובר ליד גופות, וזה לא מזיז לי. הוא אומר, אתה אומר שלא השתניתי, השתניתי והשתניתי מהיסוד, שום דבר לא הוא, כמו, הוא לא כמו מה שהוא היה. ולא רק שהוא אומר שום דבר הוא לא כמו מה שהוא היה, הוא אומר, גם שתיגמר המלחמה, דברים לא כל כך מהר יחזרו למה שהם. אבל יש לו גם קטעים שהוא מתייחס ספציפית ליחסי היהודים פולנים, וכך הוא כותב. ואפילו כעת, סליחה, מה שאתם רואים פה מצד שמאל, צריך לזכור שמדובר על תעמולה שהתקיימה, תעמולה גרמנית שהתקיימה ביחס ליהודים, שפוזרה ברחבי האזורים הארים, שיהודים הם קינים והיהודים מעבירים את טיפוס הבערות וכך הלאה. ואפילו כעת, לנוכח הטבח שלא היה כמותו בהיסטוריה האנושית, כאשר יום אחרי יום מתבצעת שחיטה של עשרות אלפי יהודים, כאשר מי שנשארו בחיים בגטאות גוססים ומתים כנבדים חסרי בית, נעים ונדים ברעב ומחלות, מתים במאות ובאלפים, משוללים כל סיכוי, וסדיסטים צמאי דם רוצחים ויורים בהם, כבמטרות חיות, רבים בקרב הפסוידו-פטריוטים, עדיין ממשיכים בהפצת השנאה,
מלאים הרצה למעשים האציליים, ההרן, או לכל הפחות בוהים בשוויון נפש בדרמה העצומה. אני לא יודע אם אנחנו עוד נתראה. אני לא יודע אם אזכה ללחוץ את ידך, אדוני, ואת ידם של אותם מעטים אשר נשארו ולא בגדו. הייתי רוצה לתקן את הבדיות והשקרים שבהם מאכילה אתכם תעמולת האויב, שהיא נלוזה במיוחד מאחר שמאמינים לה לעתים תכופות מדי. וזה קורה משום שפעמים רבות, מקצת העובדות, הן אכן אמיתיות. אם כי זאת אמת שאינה מתקבלת על הדעת. מספרים לכם על כך שכאן בגטו קומץ מסוים של אנשים נהנים בזמן שאלפים מבני עמם מתים ברעב. כן, זה נכון. זה נכון שבמאבק הפרימיטיבי ביותר על הקיום, כל נקיפות המצפון נעלמות, התחבושות נופלות מהפצעים המוגלתיים, והאחד חוטף מאחר את הנגיסה האחרונה מהפה. המדוכאים מדכאים עוד יותר את המדוכאים. כל המוץ, כל האכזריות הלא מעוקלת אשר מנמנת בחיקה של כל אומה, צפים על פני השטח, הוא מתכוון לצועה שצפה על פני השטח. והאויב עושה הכל כדי להסלים כל ניגוד, כל עימות, עד כדי מידה מפלצתית, כדי לשסע את כולם בכולם, כדי שאנשים יטרפו זה את זה, במחשבה תחילה ובציניות מלאה, ולאחר שביצעו את כל פשעיהם, הם צועקים בצורה נוקבת, מטורפים מסינה. הסתכלו, האם לא צדקנו? הגזע הסטני הזה, הנה, כך הם חיים, השמידו אותם, הרסו אותם עד היסוד כדי להציל את תואר הגזע העליון. והדבר העצוב ביותר הוא שרבים בקרבכם מאמינים בכך. רשעות או טיפשות? הוא ממשיך ומתאר את רחובות הגטו, הוא אומר, אתה בטח זוכר, חבר משותף, שתמיד היה עסוק כל כולו בהוויות שלו בעולם הזה, פגשתי אותו, הוא עדיין עסוק בכל מיני מחשבות וחיבורים מדהים כאלו ואחרים, אני לא נמצא שם, אני לא יכול לעקוב אחרי החידושים, הוא כל כולו בעולם הרוח. אבל הוא גם אומר, אותו מאיר צ'רני, שבסוף המלחמה שום דבר לא יצליח להכיל את החוויות שהם עברו. הוא אומר, אולי התיאורים שלי הם ברוטליים מדי בשבילך, אבל אין לנו שפה אחרת, ואפילו המילים שאני משתמש בהם, הם רק מילים חלולות נבובות שלא באמת מצליחים לבטא את מה שקורה ברחובות הגטו. ואני הבאתי לכם את זה כאן, כי מעבר לכך שזה מסמך מדהים ושאותו בחור ידע לכתוב, תשימו לב את התחושה הקשה של היהודים שנמצאים בתוך הגטו, לגבי איך מסתכלים עליהם בצד הארי. כי יש להם איזשהו אמונה באותו ישות פולנית, עם פולני, חברה פולנית. ואחד הדברים שאנחנו נצטרך לשאול את עצמנו בעוד כמה שיעורים, כאשר יהודים מהגטו באמת ינסו לברוח מהגטו, וינסו למצוא מסתור בתוך החברה הפולנית, איזה פולנים יפגשו? האם אותה פולנית שמאמין, פולניות שמאמינה לאנטישמיות הגרמנית, או פולניות אחרת, או גם וגם? אבל בוא נרצה שאנחנו באמת, כן, סליחה. אז תראו, קודם כל, יאן קרסקי הוא דמות מדהימה. לא התכוונתי לדבר עליו היום, אבל מאחר ועלית, אז כמובן אי אפשר שלא להגיד עליו כמה מילים. וכבר הבטחתי שאני לא אשתמש היום בכל, אבל אולי באחד מהשיעורים הבאים אני כן אראה לכם את הקטע העדות, אבל קטע העדות שנגבה מיאן קרסקי באמת במסגרת הפרויקט, במוחה יותר הסרט של קלוד לנצמן. מי היה יאן קרסקי? יאן קרסקי היה איש מחתרת פולנית, אדם מאוד מאוד מוכשר, ידע שפות, ולכן כבר בתחילת המלחמה, כבר בשנת 1940, הוא נשלח לצרפת להעביר מסרים לממשלת פולין הגולה, שעדיין נמצאת באותה תקופה בצרפת. המסרים שהוא מעביר הם מסרים שמדברים בין השאר במידה מצומצמת גם על היהודים. דרך אגב, אחד הדברים החשובים, וזה צריך להגיד, הוא משקף את התפיסות המאוד קשות ואת האשמות הקשות שיש בקרב פולנים לגבי יחסם של יהודים בצד המזרחי שנכבש על ידי הסובייטים. החברה הפולנית אומרת, היהודים שנמצאים באותו צד מזרחי שנכבש על ידי הסובייטים, קיבלו את הסובייטים בברכה בזרועות פתוחות ובכך בגדו בפולין. ומאחר והיהודים פגדו בפולין והקישור של ג'ידו קומונה וכולי, היהודים הבוגדניים, הנושא הזה הוא דבר שחוזר בצורה מאוד מאוד ברורה. וזה אחד המסרים שהוא מעביר. הוא חוזר בחזרה לפולין הכבושה, ואמור לצאת פעם נוספת לפגוש את מנהיגי, להעביר מסרים מטעם הדלגטורה, עוד מעט נדבר על מה זה הדלגטורה, אבל נציגות ממשלת פולין הגולה בשטחי פולין הכבושה, מחוץ לשטחי הכיבוש. וככל הנראה נציגים יהודים שומעים שהוא עומד להיפגש עם אנשים בעלי השפעה ומבקשים שהוא גם יגיע לתוך הגטו.
וקרסקי נכנס לתוך הגטו, והוא לא ישכח עד יומו האחרון את מה שהוא רואה. האכזריות, הוא נכנס כבר אחרי הגירוש הגדול, אנחנו נדבר על זה, הוא רואה את האלימות כלפי יהודים, את האומללות כלפי יהודים. אתה הזכרת את זה בצדק, כי כאשר קרסקי מדבר על כך, הוא פשוט, הוא לא מצליח לדבר, הוא פורץ בבכי. אם כבר זה, לא התכוונתי, אבל בואו נראה לכם רק את ה-40 שניות הראשונות של, של, של קלוד לנצמן מבקש ממנו לראות את הדברים, חצי שניה אם זה ייפתח טוב ואם לא אז לא. הוא לא מסוגל לתאר את הדברים, הוא גם נלקח לאיזשהו מחנה, הוא חושב שזה, סליחה, הוא חושב שזה זה אחד היתרונות שהיום הכל מחובר ואפשר לראות הכל, קרסקי, קרס, מה יהיה? קרסקי, בבקשה. נראה רק את ה-40 השניות הראשונות. טוב, אם הייתי מכינה את זה, אז הייתי מוצאת לכם מראש את ה-40 שניות הראשונות, בואו נקווה שזה החלק הזה, הוא מדבר באנגלית, אז זה לא נורא. ואם לא, אז אני אכין לכם את זה לפעם הבאה. אוקיי, אז אי אפשר עכשיו לשמוע, אנחנו נביא את זה בפעם הבאה, אני אביא לכם את זה לפעם הבאה, אבל למה קרסקי חשוב? קרסקי יוצא מתוך שטחי הכיבוש, אחרי שהוא היה בגטו, ואחרי שהוא מבקר במחנה שהוא חושב שזה בלז'ץ, זה לא בלז'ץ, זה מחנה אחר, נכון, אבל הוא חושב שזה בלז'ץ, הוא רואה את האכזריות, והוא מגיע ללונדון, ובלונדון הוא נפגש עם אנשי ממשלת פולין בגולה, ובלונדון הוא נפגש גם כן עם שמואל זיגלבוים, אותו אחד משני הנציגים היהודים שכבר הזכרתי, אותו אדם שאחרי המפגש עם יאנס קרסקי, גם נוטל את חייו בידיו. אבל הוא נפגש עם עוד אנשים, ואולי רק בגלל שהזכרנו פה את קרסקי, אני אגיד שני דברים. אחד, הוא מגיע לארצות הברית, ושם הוא נפגש עם פרנקפורטר, מי שעמד שופט בית המשפט העליון היהודי, אדם בעל עוצמה, ידיד אישי של הנשיא, והוא מספר לו את מה שהוא ראה בגטו ואת מה שהוא ראה במחנה, ופרנקפורטר מאוד מאוד נסער, ובאיזשהו שלב הוא פוגש אותו, קרסקי פוגש אותו יחד עם השגריר הפולני, באיזשהו שלב פרנקפורטר אומר לו, תשמע אישי הצעיר, אנשים כמונו צריכים לדבר בכנות, ואני חייב להגיד לך שאני לא יכול להאמין למה שאתה מספר. ואז השגריר מתעצבן ואומר, מה זאת אומרת, הוא מדבר בשם ממשלת פולין בגולה, הוא נציג שלנו, הוא בא, אנחנו עומדים מאחורי כל מילה שהוא אומר, ואז פרנקפורטר אומר, אני לא אומר שאני לא מאמין לך, אני אומר שאני לא מסוגל להאמין למה שאתה מספר. אני לא מסוגל להאמין למה שאתה מספר, וזה הבדל מאוד גדול. וקרסקי, באמת חסיד אומות עולם, שעשה הרבה מאוד על מנת להפיץ את הידיעות על רצח היהודים, אנחנו נדבר עליו עוד על נושא הידע, נדבר בשיעורים הבאים. פה באוניברסיטת תל אביב יש לנו פסל לזכרו של קרסקי, באמת אדם ראוי, אבל אנחנו נחזור בחזרה לממשלת פולין בגולה ולדברים האלו בהמשך. המפגש הזה הוא ב-44, הוא נמצא בגטו בספטמבר 42, הוא מגיע ללונדון בנובמבר 42, אתם מריצים אותי כאן קדימה, לא בכדי מיד אחרי שהוא מגיע, ממשלת פולין בגולה תפרסם הצהרה בדבר רצח יהודי פולין, ואחרי הצהרה הזאת חבר הלאומים יפרסם הצהרה ברורה על רצח יהודי אירופה ובמיוחד יהודי פולין. כך שלשליחות שלו הייתה השפעה ממשית, ואני אחזור אליה עוד מעט. אבל בואו רק תנו לי לסגור לפחות את הסיפור הזה של יחסי יהודים ופולנים בגטו. צריך לזכור שיש פה באמת ניסיון ברור להפריד בין היהודים ובין הפולנים. אנחנו נחזור לנושא הזה כאשר נדבר על מרד גטו ורשה, ופה אתם יכולים לראות פולנים מביטים בגטו הבוער, ואנחנו נחזור לנושא הזה גם כאשר אנחנו נדבר לא רק על מרד גטו ורשה, אלא מה שקורה אחרי המרד, אחרי שהמרד מסתיים. כאשר אנשים מנסים לברוח מהגטו ומה הם רואים. אבל אני רוצה עכשיו להגיד לפחות כמה מילים על הנושא הרחב הזה של יחסי יהודים פולנים במחקר ובשיח הציבורי. כי כמו שדיברנו על הגטאות על יודנרט, ניסיתי לעשות ככה איזשהו זום אאוט, אני רוצה לעשות איזשהו זום אאוט לגבי הנושא הזה, והנושא הזה הוא נושא שהוא עדיין מאוד מאוד קיים גם היום. הראשון שכתב על יחסי יהודים ופולנים בשואה היה דוקטור עמנואל רינגלבלום. דוקטור עמנואל רינגלבלום יושב במסתור בצד הארי, בשנת 1944, וכותב חיבור ארוך בשם יחסי יהודים פולנים בזמן מלחמת העולם השנייה.
ובו הוא אומר, אני לא יכול לכתוב איזושהי מסה גמורה, אבל מנסה לתאר בצורה מאוד ברורה, לתת איזשהו מתווה ראשוני של היחסים שנוצרו בין יהודים ופולנים תחת הכיבוש הנאצי. התיאור שלו הוא מאוד ורשאי, כי הוא כמובן איש ורשה, והוא מאוד מאוד מוטה מעמדותיו האידיאולוגיות, הוא מתאר שבעיקר הפועלים עוזרים ליהודים, והעיקרים עוזרים ליהודים. אנחנו יודעים היום שזה לא בדיוק מדויק, אבל כך הוא מתאר את הדברים הללו. עמנואל רינגלבלום כמובן לא שרד, ועוד אני חייבת לכם שיח על ארכיון רינגלבלום, אבל אחרי המלחמה יש נוצרים בעצם שני מקבילים שלא נפגשים בשיח הזה על יחסי יהודים ופולנים. אחד הוא פולני, ואתם יכולים לראות כל מיני מחקרים שיוצאים, גם על ידי ארצ'ינסקי, ברטושבסקי, פרקרובה. המשותף לשלושתם, לא רק ששלושתם מפרסמים חיבורים חשובים על חסידי אומות העולם, על ז'גוטה, על פולנים שעזרו ליהודים, וגם הקונספירציה רדה פומות שיז'ידום וורשביה, גם זה מדבר על הז'גוטה, על הארגון להצלת יהודים. שלושתם מעבר לזה הם חסידי אומות העולם. שלושתם הם אנשים שהיו מעורבים עד מעל הראש בהצלת יהודים וזכו לתואר של חסידי אומות העולם. ובתקופה הזאת, אני מדברת על התקופה שנות ה-50, 60, אפילו 70 ו-80, יש לא מעט היסטוריה שנכתבת, מחקר שנכתב בפולין, שנמצא תחת שליטה סובייטית, והמחקר הזה מדגיש בצורה מאוד ברורה את האופן שבו החברה הפולנית התגייסה לעזרת יהודים. מי עזר ליהודים? כולם. הכנסייה, ממשלת פולין בגולה, המחתרות, כולם עזרו ליהודים. זה מה שנכתב בפולין תחת השליטה הסובייטית. במקביל יש גם כנרטיבים שנכתבים על ידי יהודים, גם בארץ, גם בארצות הברית, גם מיכאל בורוביץ', גם פרידמן, גם נחמה טק, הם שלושתם ניצולים, והם שלושתם כותבים על חסידי אומות העולם, אבל בצורה קצת אחרת. מיכאל בורוביץ' בארישי פפירן שלו מתאר גם מקרים של הצלה ושל סיוע, אבל גם מקרים של בוגדנות. וכך גם פרידמן, וכך גם נחמה טק, ובמידה רבה זה שני נרטיבים שלא נפגשים. באיזשהו שלב, אני מדברת על אמצע שנות ה-80, מתחילים היסטוריונים בעולם המערבי להגיב בצורה מפורשת להיסטוריוגרפיה שנכתבת בפולין. ואני רוצה להזכיר שני חיבורים, אחד כבר הזכרתי, אניקול ויקטום של ישראל גוטמן ושמואל קרקובסקי, והשני, Facing the Holocaust של דוד אנגל, שמתחילים לדבר ספציפית ולנסות להיאבק באותו דימוי שנוצר בפולין הסובייטי, שכל החברה הפולנית עזרה ליהודים. דוד אנגל כותב על ממשלת פולין בגולה, ומראה, הוא כותב אחרי זה ספר נוסף, הוא מראה עד כמה הסיפור הזה סבוך, ועד כמה ממשלת פולין בגולה הייתה נתונה להרבה מאוד סוגיות אחרות, ורצח היהודים לא בדיוק עמד בראש מעייניה, אם לא יותר מכך. באניקו ויקטמס, גוטמן וקרקובסקי מדברים על כך שהפולנים אמנת קורבנות, אבל שלא פעם פולנים מעורבים בפגיעה ביהודים. מה שגורם לשינוי מאוד גדול, בעיקר בפולין, זה פרסום בעיתון שמתפרסם בשנת 1987, על ידי חוקר ספרות, אינטלקטואל אמיתי, ויש בפולין שכבת אינטליגנציה חשובה, בשם יאן בלונסקי, ולחיבור קוראים פולנים מסכנים מביטים בגטו. שזה איזושהי פרפרזיה על שיר של צ'סלאב מירוש, מי שמאוחר יותר גם זכה בפרס נובל לספרות. ובלונסקי בעצם אומר, אולי לפני שנביא אותו, בלונסקי בעצם אומר, אנחנו נכון, אנחנו במשך שנים קיבלנו יהודים לבתינו, אנחנו במשך שנים פולין הייתה מדינה שיהודים חיו בה יותר מכל מקום אחר, אבל אנחנו תמיד נתנו ליהודים לגור במרתף. ואנחנו לא באמת נתנו ליהודים לחיות בקרבנו כחלק מאיתנו. ואת החיבור שלו הוא מסיים ואומר, ההוליך האנטישמיות הפולנית לשיתוף ברצח עם? לא. כאשר קוראים את אשר כתבו על היהודים לפני המלחמה, בפולין בין שתי מלחמות העולם, כאשר מגלים כמה שנאה אותם החברה הפולנית, אך פלא הוא שלאחר המילים לא באו המעשים, והם לא באו אלא לעתים רחוקות. האלוהים עצר את היד, מדבר כמובן על האלוהים הקתולי, כן האלוהים, שכן אם לא נתנו חלק באותו הרצח, אין זאת אלא שעוד היה בנו קצת מן הנוצרי, ותפסנו ברגע האחרון ממש כמה סטני הוא אותו מעשה. החיבור הזה של יאן בלונסקי גורם לזעזוע מאוד גדול בחברה הפולנית, כי פתאום פעם ראשונה החברה הפולנית שרואה את עצמה לא רק כמי שהתגייסה כל כולה לרצח היהודים, סליחה, להגן על יהודים, מי שהתגייסה כל כולה להגן על יהודים, ומי שרואה את עצמה כקורבנות האולטימטיביים של הנאצים, צריך לזכור, פולין כל אותה תקופה מדברת על הקורבניות הפולנית, ובהחלט הייתה קורבניות פולנית בתקופת מלחמת העולם השנייה, פתאום אומרים, רגע חבר'ה, זה לא כל כך היה פשוט, נכון, לא רצחתם? אבל גם כן, לא בדיוק הייתם הצדיקים שאתם רוצים להגיד.
הדבר הזה גורם לפולמוס מאוד גדול בעיתונות, אנחנו מדברים על שנת 87, עדיין יש שליטה סובייטית, אבל היא הולכת ונחלשת, הסולידריות וכולי, וזה אולי השלב הראשון בהכרה של החברה הפולנית, וגם של תחילת מחקר פולני, במה פולנים עשו או לא עשו ליהודים. הקו השבר הנוסף קורה בשנת 2000, כאשר החוקר הממוצא פולני, אבל כמובן יושב באמריקה בסטנפורד, יאן תומאש גרוס, כותב את הספר שכנים. ספר שכנים הוא ספר מאוד מאוד קטן, שמתאר מה קרה בידוובנה בעשירי ביולי 1941. ידוובנה היא עיירה קטנה שנמצאת במזרח פולין, זה באזור שנכבש על ידי הרוסים, ומאוחר יותר ביוני 41, הגרמנים פולשים אליו ומתחילים לרצוח יהודים בבורות ירי בכל האזורים הללו. אבל מה שקרה בידוובנה זה סיפור אחר. מה שקרה בידוובנה זה שהאוכלוסייה הפולנית קמה ורוצחת את שכני היהודים. ולכן הספר גם קוראים שכנים. הספר הזה הוא ספר שגורם לרעידת אדמה אמיתית בפולין. המשטר בפולין באותה תקופה הוא משטר מאוד מאוד ליברלי, הוא ממנה ועדת חקירה ממלכתית, שמגלה שני דברים חשובים. אחד, יש פרטים שכתובים בספר הזה שהם לא בדיוק מדויקים. למשל, גרוס אמר ש-1,600 יהודים נשרפו למוות באסם על ידי האוכלוסייה הפולנית, אז כנראה נשרפו באסם בין 300 ל-600 יהודים ולא 1,600. היהודים האחרים נרצחו בצורה ברוטלית, נוראית, על ידי שכניהם הפולנים. אני מדברת על מעשי אונס, אני מדברת על קריטת איברים, אני מדברת על דברים שאני לא אתאר אותם, כי באמת הברוטליות היא איומה. ומה שגרוס כבר הראה בספר שלו, זה שלא פעם הקורבנות מזהים את הרוצחים שלהם, בשמות החיבה שלהם. זאת אומרת, זה באמת, זה קהילה שקמה על חלק אחר בקהילה ורוצח אותה. דבר נוסף שהם גילו, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, שאומנם הדברים בידוובנה אולי קרו קצת אחרת ממה שגרוס תיאר, אבל שזה לא קרה רק בידוובנה. אלא בכל המחוז הזה של מחוז לומז'ה, שזה האזור הזה, יש שם למעלה מ-10 עיירות, עיירות וערים קטנות, שבהם האוכלוסייה הפולנית רוצחת את שכני היהודים. והדבר הזה גרם לזעזוע מאוד מאוד גדול בקרב הפולנים, כי פתאום פעם ראשונה מישהו בא ואמר, אתם לא הייתם רק קורבנות, אלא במקרים מסוימים אתם גם הייתם הרוצחים. מאז פורסמו הרבה מאוד ספרים על זה, למטה אתם יכולים לראות אחד מקבצי המקורות שיצאו ומדברים על הפולמוס שהדבר הזה גרם. הספר האחר שאתם יכולים לראות, אנחנו מידוובנה, שתורגם ממש עכשיו לעברית על ידי אנה ביקונט, ספר של אנה ביקונט, הוא ספר מאוד מאוד חשוב. הוא ספר מאוד חשוב, הוא פורסם בפולנית כבר בשנת 2004. אנה ביקונט עיתונאית, ובמשך התחקיר שהיא עשתה היא גם גילתה שיש לה שורשים יהודים, אבל היא בעצם רצתה לראות מה קורה בידוובנה ובכלל בשטח בפולין, בכל תקופת הפולמוס הזה על ידוובנה, כאשר ועדת החקירה עובדת וכאשר יש דיונים על צריך לשנות את האנדרטה. האנדרטה היא אחד הנושאים שמופיע בצורה מאוד ברורה בספר של גרוס, כי גרוס אומר שום דבר באנדרטה הזאת לא נכון, כתוב שם ש-1,600 תושבים נרצחו על ידי הפשיסטים ההיטלריסטים, הם לא היו תושבים, הם היו יהודים, הם לא נרצחו על ידי התושבים, אלא על ידי הפשיסטים ההיטלריסטים, אלא על ידי התושבים, היום אנחנו יודעים שגם המספר 1,600 הוא לא מספר לגמרי מדויק. דרך אגב, אחד הדברים הנוספים שאותה ועדת חקירה גילתה, היא גם גילתה שמדובר על כנופיות, יש חלק מהאנשים שעברו מכפר לכפר, גמרו לרצוח את האנשים אצלם ועברו לכפר אחר ופשוט הסתובבו באותם הכפרים. אבל מה שעשתה אנה ביקונט, היא פשוט הסתובבה ודיברה עם אנשים, בזמן שהוויכוח על האם לשנות את האנדרטה ואיך לשנות את האנדרטה, והיא מעלה דברים מאוד מאוד חשובים. קודם כל, באותה תקופה, כאשר היו הדיונים על שכנים ועל ידוובנה, אנחנו כאן בארץ היינו באמת תחת רושם אדיר של החוקרים הפולנים. ובצדק, יש בפולין קבוצה מדהימה של חוקרים מסורים לנושא. אז נכון שהספר הזה נכתב על ידי גרוס, שהוא כבר יושב בארצות הברית, אבל באותה תקופה יש מחקרים מרשימים ביותר, שנכתבים על ידי חוקרים פולנים על המחתרת הפולנית ועל היבטים שונים, על חיי היהודים, גם על יחסי יהודים פולנים, אבל גם על הרבה דברים אחרים. והתחושה היא שבאמת המחקר הזה הוא מחקר, דרך אגב, זה לא רק תחושה, אי אפשר לתאר את הידע שלנו על תקופת השואה בפולין, בלי לקחת בחשבון את המחקר המדהים שעשו את אותם חוקרים. מה שאנחנו פחות שמענו אז את הקולות מהשטח. ואנה ביקונט מביאה את הקולות מהשטח. והקולות מהשטח מאוד קשה לשמוע אותם. כי על קולות מהשטח מדברים על כך, שגם כאשר חוקרים מדברים בצורה ברורה על כך, שפולנים רצחו יהודים, ושהדברים הללו היו תופעה לא רק במקום אחד, אלא בכל מיני מקומות, יש קולות בשטח שאומרים, הכל קונספירציה יהודית.
זה חלק מחוסר הכרת הטוב של היהודים, אנטישמיות טובה ומושרשת שקשה, פשוט קשה לקרוא את הספר הזה של אנה ביקונט. ואני אומרת את זה כי צריך לזכור שגם באותה תקופה היו קולות שדחו מכל וכל את האשמות של הפולנים ברצח היהודים בידוובנה. ואמרו, מה פתאום? קודם כל זה בכלל הייתה נקמה. היהודים האלה הם יהודים שתמכו במשטר הסובייטי ולכן הגיע להם. אז היום אנחנו יודעים שכמו בהרבה מאוד מקרים אחרים, זה מה שנקרא משרתם של שני אדונים. מי שנרצח לא היו בהכרח מי שתמך או לא תמך בשלטון הסובייטי, אלא הרבה מאוד פעמים מי ששירת את השלטון הסובייטי, שירת אחר כך את השלטון הגרמני. אתה משתף פעולה פעם עם הסובייטים, פעם עם הגרמנים, עם מי שיש בו באזור. והיהודים הם לא בהכרח, סייעו לא סייעו לסובייטים. נקודה נוספת שעולה מאוד בצורה מאוד ברורה, זה ניסיון להגיד, מי שביצע את הרצח בידוובנה בכלל היה גרמנים. ואפילו ניסיונות לטעון שיש שם כוחות גדולות של גרמנים, כוחות גדולים של גרמנים שהיו עשרות קילומטרים רחוק משם, והוויכוח הזה קיים במקומות מסוימים עד היום. דרך אגב, אחד הדברים המעניינים זה לראות את טקסי הזיכרון שקורים בידוובנה. כל שנה, בעשירי ביולי 1900, בשנים האחרונות, הטקסים הללו מאוד שונים משנה לשנה, ובמידה רבה מאוד מבטאים גם את שינויים שקורים בשטח. כך שהספר הזה של אנה ביקונט הוא ספר מאוד מאוד חשוב, שבעיקר הראה לנו שקולות כאלה וכאלה היו קיימים תמיד. השבר השלישי הוא אולי שבר שאנחנו יודעים שמתרחש היום, והשבר הזה הוא שבר שביטוי אחד מאוד מאוד חשוב לו, הוא מחקר, או יותר נכון שורה של מחקרים, שכתבו ממש בחודשים, בשנים ובחודשים האחרונים, אותה קבוצה של חוקרים פולנים. שני הספרים שאתם יכולים לראות למעלה, הספר הראשון צד היהודים של יאן גרבובסקי, זה מה שהתחיל את מפעל המחקר הזה, יאן גרבובסקי חוקר מאוד חשוב מקנדה, שאמר, אני רוצה לבחור מחוז ספציפי ולראות מה קרה ליהודים שברחו מהגטאות, מהמחנות, מהרכבות, וניסו למצוא מסתור בקרב האוכלוסייה האזרחית הפולנית. מאוחר יותר באשה אנגלקינג, פרופסור ברברה אנגלקינג, שהיא בעצם עומדת בראש אחד ממרכזי המחקר החשובים ביותר בעולם לחקר השואה, כתבה איזשהו מחקר רחב על הנושא, ולאחר מכן הם ריכזו קבוצה שלמה שבדקה 11 מחוזות בפולין הכבושה, ברמה של מיקרו-היסטוריה, זאת אומרת ממש מי היו היהודים שחיו לפני כן, כמה יהודים ברחו מהרכבות, איפה הם הסתתרו, כמה שרדו וכך הלאה, וזה יצא באפריל השנה בשני כרכים, עבי קרס, בשאיפה זה אמור להיות מפורסם באנגלית, אני מקווה בחודשים הקרובים, והמחקר הזה הוא מחקר שעוד פעם מציב תמונה מאוד קשה ביחס לחברה הפולנית. כי אם יאן בלונסקי אמר, אנחנו לא היינו מעורבים ברצח, ואם גרוס בא ואמר, חבר'ה, הייתם מעורבים ברצח, אבל הרצח הזה היה רצח שהיה אפשר לתחם אותו. הוא קרה במחוז לומז'ה, הוא לא קרה במקומות אחרים. הוא קרה בנקודת זמן מסוימת, בקיץ 1941. אין לנו ברחבי פולין כולה קהילות שרוצחות את היהודים שלהם. היה אפשר לתחם את זה בזמן ובמקום. מישהו אולי יזרוק ויוסיף פה את קלצה. קלצה, אחרי המלחמה, יש גל של אנטישמיות ברחבי אירופה כולה, בפולין זה בא לידי ביטוי פיזי. אבל שוב, אפשר לתחם את זה בזמן ובמקום. מה שהם מראים במחקר שלהם זה משהו שונה לחלוטין. כי קודם כל הם מראים מנעד גיאוגרפי, פריסה גיאוגרפית רחבה מאוד. ומראים שרוב היהודים שניסו לברוח, וניסו לברוח, בסופו של דבר עבדו לא בגלל הגרמנים, אלא בגלל החברה הפולנית. אם זה החברה הפולנית שרצחה אותם, אם זה החברה הפולנית שהסגירה אותם לידי הגרמנים שרצחו אותם, ואם זה בגלל כל מיני סיבות אחרות. והמחקר הזה הוא מחקר שמטלטל את החברה הפולנית, והוא התפרסם, תרצו, בתקופה הכי טובה או הכי גרועה מהבחינה הזאת, של באמת המגמות שקיימות היום בפולין, וכבר אני אתייחס אליהן, מנסות להציג תמונה קצת אחרת. עכשיו צריך להגיד, החוקרים האלה, זה נכון שיאן גרבובסקי פועל יושב בקנדה, אבל הוא נמצא הרבה מאוד בפולין. החברה האלה פועלים בפולין, והם פועלים בפולין היום כשהמציאות הפוליטית היא לא בדיוק פשוטה. למה אני מתכוונת, ואני לא אוהבת להכניס פוליטיקה להרצאות שלי, אבל במקרה הזה אין ברירה, אני צריכה להגיד כמה מילים על הסיפור של ה-IPN, המכון לזיכרון לאומי, ועל הפולמוס שאולי אני מקווה ששמעתם, או סביר להניח ששמעתם, שהיה סביב החוק הפולני שכן אושר ולא אושר וכו' וכו', וממש בקצרה אני רוצה לתאר מה שהיה. כי זה חשוב להבין באיזה מציאות אותם חבר'ה פועלים. וכגילוי נאות אני צריכה להגיד שהייתי מעורבת בסיפור הזה ועדיין אני מעורבת בו עד צוואר, ובכל זאת אני מנסה להציג את הדברים בצורה הכי בהירה שיש.
המכון לזיכרון לאומי הוא מכון שהוקם על פי חוק עוד ב-1998, כאשר המנדט שלו היה מאוד ברור. המנדט שלו היה לחקור את הפשעים שבוצעו תחת המשטר הנאצי או תחת התקופה הקומוניסטית, לתעד אותם, לחקור אותם, ובמידת הצורך גם להעמיד לדין אנשים שפשעו בשיתוף פעולה או בפשעים כאלו אחרים. זה מוסד שהוקם בשנת 98, יש לו כמובן פונקציות של יכולת לתבוע, אבל הוא בין השאר היה מחקר מוסד שעסק באיסוף תיעוד, וגם כן במחקר, למשל אותה ועדת חקירה שהזכרתי לפני כן, שנעשתה על האירועים שלי את ובנה, נעשתה על ידי אנשי ה-IPN, והם עשו מחקר מאוד מאוד חשוב, שני כרכים, אבי קרס. בינואר, ה-26 בינואר, זאת אומרת ערב יום השואה הבינלאומי, 27 בינואר זה יום השואה הבינלאומי, ערב יום השואה הבינלאומי לפני כשנה, התפרסם פתאום, וזה תפס אותנו בהפתעה, כי היו על זה דיבורים, אבל אף אחד לא ידע באמת מה עומד לקרות, שעומדים להכניס תיקונים לחוק. מה התיקונים שהיו אמורים להיכנס לחוק, ומה התיקונים שאושרו להיכנס לחוק ב-26 בינואר, הם היו בעצם כמה וכמה תיקונים. הבולטים שבהם אמרו שמי שיטען בפומבי, ובניגוד לעובדות ההיסטוריות, כי האומה הפולנית או המדינה הפולנית, היו אחראיות או שותפות באחריות לפשעי הנאצים, יואשם במשפט ויוכל לאסר עד 3 שנים, או האשמה פלילית וכו' וכו'. הייתה החרגה במידה שהפעולות האלה יעשו במסגרת פעילות אומנותית או מדעית. בזמנו אני וחבריי באקדמיה התראיינו רבות ואמרנו, אני לכאורה מוגנת, אני יכולה להגיד פה מה שאני רוצה על הפולנים, אבל נגיד, אם אני מתראיינת לעיתונאי, או אם יש פה מורים שאחרי זה מדברים עם התלמידים שלהם, או אם פוליטיקאי מתייחס לעניין, ואנחנו טענו שיש פה ניסיון ליצור אווירה ציבורית שתגרום לאותם חוקרים בפולין, עליי זה לא ישפיע. אולי, אני לא אסע לפולין, נו שוין, אפשר לחיות בלי זה. אבל זה ישפיע על אותם חוקרים פולנים ויותר מכך, על הסטודנטים שלהם, בניסיון ליצור אווירה שלא תאפשר להם לחקור את הדברים כמו שהם. אז היו הרבה דיונים והייתה באמת מחאה ציבורית בינלאומית מאוד מאוד רחבה על כך, ואז היה פחות או יותר שקט, כאשר פתאום הראשון במרץ יצא פורים, נוחתת במדינת ישראל משלחת מטעם פולין, היא נוחתת ביום שבו החוק נכנס לתוקף. אוקיי? זה לא שרצו לפני כן, זה נכנסת ביום שבו החוק נכנס לתוקף, בעצם אומרים, אנחנו לא באנו לדון על החוק, החוק נכנס לתוקף, אנחנו באנו להסביר. נפגשים איתם בין השאר אנשים ממשרד החוץ, נפגשים איתם גם אנשים מיד ושם. אני ביקשתי לא להיות מעורבת בדברים האלה, ולמזלי לא הייתי מעורבת, זאת אומרת לא הייתי בפגישה עצמה, אבל אנשים שהיו בפגישה הציגו עמדה מאוד מאוד תקיפה, ואמרו, החוק הזה הוא חוק שצריך לבטל אותו. אין שום יכולת לשחק, החוק הוא צריך לבטל אותו. הפולנים מבחינתם הגיעו ואמרו, אנחנו לא באנו לדון איתכם על החוק, יש לנו ריבונות מדינה שלנו, אנחנו באנו להסביר. הפגישה די מסתיימת בפיצוץ, ומאותו רגע שקט. כשהתחושה שאנחנו מקבלים, והיום ברור תחושה מוטעת, שבשורה התחתונה הם הבינו שהם טיפסו על עץ גבוה מדי, לא יממשו את זה, לא באמת יעבדו עם זה, ובעיקרון אנחנו לא יודעים על שום דבר שקורה, עד שאנחנו מופתעים מאוד ב-27 ביוני, לפני כמה חודשים, בהצהרה משותפת של ראש ממשלת ישראל וראש ממשלת פולין, שיוצא בהצהרה משותפת ואומר, ביטלנו את הסעיפים הבעייתיים בחוק, האלה שמדברים על אחריות פלילית וכו' וכו', והכל בסדר, אין מה לדאוג. הבעיה היא שהכל לא בסדר, כי מעבר לתיקונים שכולם דיברו עליהם בהתחלה, היו עוד שני תיקונים, כמה תיקונים מאוד מאוד חשובים שהוכנסו באותו ינואר. הראשון מינואר הוכנס שאחד התפקידים של ה-IPN זה הגנה על שמה הטוב של הרפובליקה הפולנית והמדינה הפולנית. זאת אומרת, אותו מוסד שהוקם מלכתחילה על מנת לתעד ולחקור, יש לו מטרה שהיא מטרה מוצהרת, לשמור על השם הטוב של פולין והמדינה הפולנית. דבר שני, בוטלה אפשרות הפלילית, אבל בעצם התקיימה ואפילו עודדו את קיומה של הגשת תביעות אזרחיות. ונציגים פולנים בכירים אמרו, אנחנו נרושש עד תום כל מי שיעיז להגיד משהו. והדבר השלישי, התביעות יוכלו להיות מוגשות לא רק על ידי ה-IPN, אלא על ידי כל NGO. NGO שחושב שמישהו הוציא איזשהו, הוציא את דיבתה של פולין, יוכל לתבוע. במסגרת התיקונים, ההחרגה על חוקרים ואנשי אומנות הורדה גם היא, וכך גם ההגדרה המפורטת שכל מי שיגיד בפומבי ובניגוד לעובדות הידועות, לכאורה גם מי שאומר לא בפומבי ובהתאם לעובדות הקיימות, לכאורה גם אפשר להעמיד אותו למשפט. הדבר הזה, אני יכולה להגיד לכם שהשאיר אותי ואת חבריי ביד ושם וגם באקדמיה עם לסת פעורה. לא ידענו מאיפה זה הגיע, ומאחר וזה קושר באיזושהי צורה ליד ושם, לקח לנו יותר משבוע ואנחנו כתבנו תגובה של ההיסטוריונים של יד ושם,
שבו אנחנו ניסינו להציג את האמירות ההיסטוריות הבעייתיות שקיימות באותה הצהרה. ואני אציג אותה ממש בזריזות. קודם כל, ההצהרה אומרת שממשלת פולין בגולה ניסתה לעצור את הפעולות ההשמדה וניסתה להעלות את המודעות בקרב בעלות הברית המערביות לרצח השיטתי של יהודי פולין. תראו, פה צריך לעשות הפרדה בין כמה גופים. יש את ממשלת פולין בגולה, שיושבת בלונדון. ממשלת פולין בגולה שיושבת בלונדון נמצאת במכבש לחצים פוליטיים מול בעלות הברית, כולל מול רוסיה הסובייטית. כשרוסיה הסובייטית טוענת למשל שהשטחים שנכבשו בשנת 39 שייכים אליה, והיא כל הזמן מנסה לשחק בין הטיפות. מגיע אליה הרבה מידע על רצח היהודים, היא מפרסמת את המידע על רצח היהודים במקרים שבהם היא חושבת שזה יסייע לה במשחק הפוליטי מול המגמות הנוספות. הדלגטורה, שהיא מיופת הכוח או הנציגות של ממשלת פולין בגולה בפולין הכבושה, פועלת בצורה אחרת, היא פועלת מהשטח. והדלגטורה לאורך כל הדרך אומרת שהניסיון לגנות אנטישמיות זה דבר שפוגע במטרה, כי האוכלוסייה הפולנית לא מקבלת את האמירות האלה של ממשלת פולין בגולה. ומתנגדת לכך שממשלת פולין הגולה אומרת באיזשהו שלב שיובטחו זכויות היהודים אחרי המלחמה. כך שלבוא ולנסות להגיד שממשלת פולין בגולה ניסתה לעצור וניסתה להפיץ, הסיפור הזה לא מדויק בלשון המעטה, אם לא יותר מזה. הסעיפים הבאים, כן? אז אני אגיד, ואני אגיד את זה בצורה הכי ברורה, וגם נתבקשתי שבמקרים שבהם אני מדברת, גם להגיד את זה בצורה הכי ברורה. ההצהרה של ההיסטוריונים של יד ושם, זאת העמדה של יד ושם. מה שאתה מצביע עליו לצערי זה נקודה כואבת, והיא שמי שכנראה יעצה באיזושהי דרך, שעד עכשיו אני חייבת להגיד לא כל כך ברור לי מה הדרך, היא פרופסור דינה פורט, עמיתה שלי פה באוניברסיטת תל אביב, והיא גם כן ביד ושם, יש לה את התואר של ההיסטוריון הראשי של יד ושם, יש תארים אחרים ביד ושם, אבל זה התואר שלה. וראש ממשלת ישראל הודה לדינה פורט מיד ושם, ולכן באמת יד ושם הרגיש צורך לצאת בהצהרה ברורה. עמדת יד ושם זאת עמדת ההיסטוריונים. זאת העמדה של יד ושם. לצערי אתה צודק שנגרם נזק בכך שאנשים אומרים, רגע, אז יד ושם זה הצהרת ההיסטוריונים או דינה פורט. יד ושם זה עמדת ההיסטוריונים שהיא מאוד מנומקת. אני מודה ומתוודה שאני חושבת שעשו שימוש בדינה, שהיא אדם מוערך ויקר וכולי, עד ההצהרה. לא כל כך ברור לי הדברים שהיא כן אמרה או לא אמרה אחרי ההצהרה עצמה, אבל בואו נחזור לדברים עצמם, כי פשוט אני רוצה עוד להגיד כמה דברים. דבר נוסף שמופיע בהצהרה, אנחנו מכירים ומוקיעים כל מקרה של התאכזרות כלפי יהודים על ידי פולנים במהלך מלחמת העולם השנייה. אנחנו זוכרים בכבוד את מעשי הגבורה של פולנים רבים, בייחוד חסידי אומות עולם, שסיכנו את חייהם של היהודים למען הצלת היהודים. עכשיו, הדבר הזה מאוד מאוד בעייתי, כי אתם יכולים לראות שמדובר על כל מקרה של התאכזרות, לעומת זה הפולנים הרבים, המציאות היא מציאות אחרת, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט. העובדה מצרת שאנשים מסוימים ללא קשר למוצאם, דתם או השקפת עולמם חשפו את הצד האפל שלהם ביותר בתקופת השואה הזאת, אמירה מקוממת במיוחד. זמן קצר אחרי הצהרה, רונן ברגמן, עיתונאי, שאל את ראש ממשלת פולין משהו, ואז אמר לו, תראה, היו משתפי פעולה פולנים, כמו שהיו יהודים וגרמנים וכו' וכו', הניסיון להכניס את כל שיתוף הפעולה, יהודים, אוקראינים, גרמנים לצד אחד, הוא כמובן דבר מאוד מאוד בעייתי. כמו כן, אנשים חשפו את הצד האפל שלהם בתקופה הזאת, לא בדיוק הגיעו מהחלל החיצון, אלא היו תוצר של מציאות מסוימת, של חברה מסוימת, ויש כאן ניסיון לתשקש את הדברים הללו. מעבר לזה, נאמר שם בצורה מפורשת, אנחנו מכירים בעובדה שעזרות של המחתרת הפולנית, בהפעלה של ממשלת פולין בגולה, יצרו מנגנון של עזרה וסיוע שיטתיים לעם היהודי, בתי המשפט של הממשלה הגולה מיצו את הדין עם הפולנים ששיתפו פעולה, גם זה למרבה הצער רחוק מלהיות נכון. קודם כל המחתרות הפולניות, יש לנו כמה מקרים מתועדים של המחתרת ארמיה לודובה, היו שתי מחתרות, ארמיה קריובה וארמיה לודובה, יש לנו גם מקרים מתועדים של ארמיה לודובה שרצחה יהודים, אבל בעיקר ארמיה קריובה, את מחתרת שהייתה כפופה לדלגטורה, הייתה במידה רבה מושתתת על אנשי האנדציה, והייתה מאוד לאומנית, מאוד אנטישמית, ולא פעם הייתה עסוקה ברצח יהודים. אותו יאן תומש גרוש שאמרתי לפני כן, הזכרתי אותו לפני כן, אמר בריאיון עיתונאי לדיוולט לפני כמה שנים, שהמחתרות הפולניות היו עסוקות יותר ברצח יהודים מאשר בלרצוח גרמנים. הדבר הזה מאוד התבן את הפולנים, תבעו אותו לדין, והתיק שלו עדיין עומד פתוח, למרות שהתובע כמה פעמים
הציע לסגור את התיק, העבירו את התובע מתפקידו והביאו תובע חדש שהציעו לו לבדוק עוד פעם את העניין הזה. אז אתם יכולים לראות שהסיפור הזה הוא סיפור שבהחלט קיים. ז'גוטה היה ארגון להצלת יהודים בשיתוף פעולה פולני-יהודי שקיבל מימון מממשלת פולין בגולה, ויש כיום ניסיון להציג את כל יחסה של ממשלת פולין בגולה ככזו שמתמצאת בז'גוטה, למרות שגם אנשי ז'גוטה, אנשים שעזרו ליהודים, ברטושבסקי, פרקרובה ואחרים, היו צריכים להסתיר את מעשיהם מפני האוכלוסייה המקומית. אירנה סנדלר, אדם מדהים בצורה בלתי רגילה, מי שהיה אחראי על הסקציה של הצלת ילדים בז'גוטה, אמרה שהיה הרבה יותר קל להסתיר טנק מתחת שטיח בסלון, מאשר להסתיר ילד יהודי קטן בארון. הייתה מוכנות של פולנים להגן על מטרות המדינה הפולנית במחתרת ולעזור לארמיה קריובה, אבל לא להציל יהודים. ולכן גם האמירה הזאת היא אמירה מאוד מאוד בעייתית. יש לנו עשרות אלפי מקרים שבהם פולנים הועמדו לדין או הושמו או אפילו מיצו את הדין על שיתוף פעולה והעברת מסרים לגרמנים בתקופת המלחמה. יש 150 מקרים שבהם פולנים שהואשמו באיזושהי פגיעה ביהודים, לכאורה הועמדו לדין או פגעו בהם. המקרים המתועדים, המספר של 150 הוא מספר אמורפי, לא תמיד יש לנו את השמות, אבל את המקרים שיש לנו את השמות, הם מקרים של פולנים שגם הלשינו על יהודים, אבל גם פגעו במטרות המחתרת הפולנית. ואז פגעו בהם. זאת אומרת, הניסיון להגיד שמחתרת מצטה את הדין הוא רחוק מלהיות נכון. יותר מכך, יש לנו מכתבים של הוועד היהודי הלאומי שנמצא בצד הארי, של יהודים שמסתתרים בצד הארי, שפונה בבקשות חוזרות ונשנות לממשלת פולין, בהתחלה אומרים, תמצאו את הדין עם מי שמלשין על יהודים, שתיקה. אומרים, תעשו את הדברים האלה ותפרסמו אותם כדי שהציבור ידע שזה לא דבר שמקובל עליכם, שתיקה. והמכתב השלישי בסוף כותב ברמן וחבריו לוועד היהודי הלאומי, אומרים, עזבו, אל תוציאו להורג אף אחד, אבל תגידו שעשיתם את זה, תגידו שאתם מציתם את הדין עם אנשים שהסגירו יהודים, פשוט שהציבור ידע. וגם הבקשה הזאת היא לא נהנית. כך שהסיפור הזה הוא סיפור מאוד מאוד בעייתי, והאמירה האחרונה שהיא אמירה גם היא תמוהה ומוזרה, שתי הממשלות מגנות בתוקף את האנטישמיות על כל צורותיה ומביעות את מחויבותם להיאבק בכל ביטויה, שתי הממשלות אף מביעות התנגדותם לאנטי פולניות ולכל סטריאוטיפ לאומי שלילי אחר. בכך בעצם העמדנו, כי זה ממשלת פולין וממשלת ישראל, העמדנו את האנטישמיות לדורותיה, יחד עם האנטי-פולניות שהוא מושג חדש, שהיה בעיקר בשימוש של חוגים ימנים בפוליטיקה הפולנית, לאותה רמה. וראש ממשלת פולין אמר בשלב מאוחר יותר, אם מישהו יבוא אלינו בטענות על השימוש במושג אנטי-פולניות, תמיד נוכל להתבסס על ההצהרה הזאת, כי ההצהרה הזאת בעצם נתנה קיום ממשות למושג הזה של אנטי-פולניות, ותמיד נוכל להתבסס עליה. ואתם יכולים לראות שההצהרה הזאת היא הצהרה שהציבה אותנו כחברה, כחוקרים, כקהילה אקדמית במצב מאוד מאוד לא פשוט, הוא עוד יותר לא פשוט בגלל המחקרים שהזכרתי לפני כן. זאת אומרת, אם ההצהרה הזאת הייתה מתפרסמת בשנת 1945 מתוך איזשהו רצון לעודד מחקר ולקדם מחקר ולשאול את השאלות נוטשוין, אבל המטרה של הצהרה הזאת היא, או לפחות של האווירה הפוליטית שמנסים ליצור בפולין, היא בדיוק הפוך, על מנת להשתיק קולות, להשתיק את החברה האלה. את ג'אן גרבובסקי, את בש, עכשיו תראו, הם לא השתקו. הם עושים את זה כבר הרבה מאוד שנים, הם שילמו וישלמו את המחירים שלהם, וחלקם שילמו מחירים מאוד כבדים בסיפור הזה. אבל סטודנטים שלהם, כמה סטודנטים ימשיכו? כשהדברים האלה רק התפרסמו, אני יכולה להגיד לכם, קיבלתי מיילים באמת מחמירי לב, סטודנטים כתבו לי, חווי, אל תדאגי, אנחנו נמשיך לחקור למרות הכל, הם לא ימשיכו לחקור. הם לא ימשיכו לחקור, כי אם מישהו יכול לתבוע אותם אישית ברמה האזרחית, והם יצטרכו לשלם כנס מאוד מאוד גדול, זה לא יעזור כל האמפתיה שאנחנו יכולים להעביר מכאן. ואם שאלת מה העמדה של יד ושם, העמדה של יד ושם הייתה מאוד פשוטה, שכל ניסיון לקבוע את גבולות השיח האקדמי והציבורי ואת כיווניו לידי חקיקה וענישה, הוא פסול מיסודו ומהווה פגיעה ממשית במחקר השואה, כמו גם בזיכרונה והנצחתה. מותר להתווכח על הכל, יש כנסים אקדמיים, יש מאמרים, אפשר הכל, אבל לנסות ולקבוע מראש איזה דברים, איזה מסקנות מותר או לא, הוא אסור שתהיינה, זה כמובן דבר בעייתי. כן, אדוני. אני לא יודע מה התרגום לאנגלית של הכותרת של המחקר של פעם הרעים ריקים, שהזכרת לחבריה, אתה מדבר דלי, יש נוט, הלילה עדיין נמשך. כן, זה ככה, זה תהיה הכותרת באנגלית. אבל שאלתי, מה הייתה התגובה בפולין מאז הפריצה
אוקיי, קודם כל, אפריל 18 זה התאריך שהם פרסמו, זה לפני עדיין הצהרת החוק. הספר שלהם הוא ספר שנקרא מאוד, זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים קראו אותו ויש אינדיקציות לעניין הזה. הספר דלי יסט נוץ, השני הקרחים הללו, וזה מאוד קשה לקריאה. יש שם מקרים של תיאורי אכזריות נוראים של אוכלוסייה פולנית ביהודים, וגם המספרים הם מספרים שקשים לעיכול. זאת אומרת, כמה יהודים ניסו לברוח, כמה יהודים שרדו. הערכות מדברות על בין 160 אלף ל-200 אלף יהודים שנרצחו על ידי האוכלוסייה הפולנית. זה כבר מסה, זה לא כמה אלפי יהודים במחוז ידבבנה, וזה לא הסיפור של קלצה אחרי, מדובר פה על מסה, מדובר על כל החברה. ברברה אנגלקינג וחבריה הותקפו ועדיין מותקפים קשות בעיתונות הפולנית. אני יכולה להגיד לכם שאני הייתי חברה באיזה מועצה שיש לה שם בומבסטית, מועצת אושוויץ הבינלאומית, זו הייתה מועצה שהייתה אמורה לייעץ לממשלת פולין מה צריך לעשות באתרי זיכרון וכולי. בשה, פרופסור ברברה אנגלקינג, עמדה בראש המועצה הזאת כמה שנים, מאז שפרופסור ברטושבסקי, מי שהיה בעצם מקימה ומי שעמד במשך שנים, הוא ירד מהפודיום תרצו והעביר את השרביט אליה. שר המדע הגיע לביקור בישראל, שר המדע הפולני, במאי השנה, נפגש עם אנשים שונים בארץ, גם אני נפגשתי איתו, אמר לנו תקשיבו, אנחנו יודעים שהחוק הוא מאוד בעייתי, אנחנו נצטרך לשנות אותו וכולי, ברור, הכל בסדר. חזר לפולין ואמר שפרופסור אנגלקינג לא תוכל לעמוד בראש מועצת אושוויץ הבינלאומית, כי היא נעדרת את הסנטימנט הפולני הנדרש. עכשיו חבר'ה, הסיפור הזה לא מצחיק, יש פגיעה בקרנות מחקר שלהם ובהרבה מאוד דברים נוספים, אבל אני פשוט אי אפשר לדבר על הנושא של יחסי יהודים פולנים בלי להתייחס לפיל הלבן הגדול הזה שנמצא, כי זה משפיע בצורה מאוד מיידית על המחקר, על עבודה של כל מי שעוסק בתחום, ובמובן הזה אין אלא להעריך את החוקרים הפולנים שממשיכים בעבודתם המאוד מאוד מרשימה, אבל זה לא פשוט. דרך אגב, כמו שלנו יש את ה-ISF, את הקרן הלאומית למדעים, גם בפולין יש את ה-NCN קוראים לזה, ובמקביל לביקורו של שר המדע, מישהו עשה שם הרמת מסך ואמר, הנה תראו, כספי המיסים הפולנים משולמים לפרופסור אנגלקינג שכתבה על הנושאים הללו, ואיזה דבר נורא והיום, אלה אנשים שישבו בוועדות האקדמיות שלה, אלה אנשים שנותנים לה את הכספים, ותחשבו אתם מה צריך לעשות עם זה. הוגשו כבר לא מעט תביעות, שוב, אני וחבריי פה בארץ ובארצות הברית, אנחנו לא נמצאים בבעיה. מי שנמצא בבעיה זה חברינו הפולנים, ואני חוזרת ואומרת עוד פעם, המחקר החשוב והמעניין ביותר, שנכתב בשנים האחרונות, נכתב על ידם, אבל אני רוצה בעצם אולי להגיד דבר נוסף. אני בעצם רוצה לנסות ולמצות על מה הוויכוח. אז קצת הזכרנו את זה כאן, אבל בסופו של דבר ויכוח, אפשר למצות אותו בשלושה דברים. יש לנו את ממשלת פולין בגולה, מה היא עשתה או לא עשתה, יש לנו את הדלגטורה, שזה המיופה כוח או הנציגות של ממשלת פולין בגולה בפולין הכבושה, ויש לנו את החברה הפולנית תחת הכיבוש. ואני אגיד רק כמה מילים על השני הראשונים, כי כבר הזכרנו את זה. שיקורסקי, מי שעמד בראש ממשלת פולין בגולה, כמעט במשך כל קיומה, עד שהוא נהרג בתאונת מטוס ברביעי ביולי 1943, הוא כל הזמן נתון בלחצים בלתי אפשריים. כי מצד אחד הוא אחד מהשותפים הראשונים של בעלות הברית, מצד שני ברגע שגרמניה תוקפת את ברית המועצות, סטלין הוא שותף הרבה יותר כבד משקל ממנו. ויש ניגוד אינטרסים ברור בין רוסיה הסובייטית ובין פולין, לא רק השטחים שהזכרתי שנכבשו, אלא תיקחו גם את הסיפור של קטין, את הרצח של קצינים פולנים על ידי הצבא הסובייטי. אז הוא כל הזמן עסוק במשחק הזה, ויש לו יכולת מאוד מוגבלת במה כן לפעול ולא לפעול. הזכרנו כבר את ינקרסקי, אחרי הביקור של ינקרסקי, ב-10 בנובמבר, מוקרא המסמך הזה, שמסמך שמדבר על השמדת יהודי פולין, וכמו שאמרתי לכם, שבוע ספורי, זמן קצר אחר כך, חבר הלאומים יוצא בהצהרה ברורה על כך שיהודים נרצחים בצורה סיסטמטית בפולין הכבושה. לאורך כל הדרך יש לממשלת פולין מידע על מה שקורה ליהודים, אבל הם מפרסמים או לא מפרסמים אותו על פי אינטרסים פוליטיים שלהם, דיפלומטיים שלהם. ובנקודה הזאת זו אולי הנקודה החשובה ביותר שנכונה גם לגבם וגם לגבי המחתרות הפולניות. צריך לזכור שפולין גאה וגאה בצדק על קיומה של מדינה במחתרת תחת הכיבוש הנאצי. אבל אחת הבעיות הכאובות ביותר, ופה אני רק ארמוז, אני פשוט רוצה להספיק לעשות עוד כמה דברים, אחת הבעיות הכאובות ביותר
זה שאותה מדינה במחתרת ששמרה על מערכת חינוך מחתרתית, כולל מערכת אוניברסיטאית מחתרתית ומערכת סעד מחתרתית, ושמרה לאינטרסים של החברה הפולנית תחת הכיבוש, לא ראתה את אזרחי היהודים של, את אזרחי היהודים של פולין כחלק מאזרחי המדינה במחתרת הזאת. ואנחנו רואים את זה גם בפעילות הדלגטורה, גם בארמיה קויור וגם בארמיה לדובה, הזכרנו אותם כאן, אבל אולי הדיון הכי קשה זה באמת הדיון לגבי החברה הפולנית תחת הכיבוש, כי פה אנחנו מדברים על המסה, והשאלה פה מתמצאת בעצם בשלושה דברים. א', מה היה היקף הסיוע שהוגש ליהודים על ידי פולנים? שתיים, מה היה היקף הפגיעה ביהודים שבוצע על ידי פולנים? ומה שמאוד מאוד נוכח היום עם כל החוק הפולני וכולי, מה מייצג את החברה הפולנית? האם זה אותם שמלצובניקים סחטנים, או אם זה חסידי אומות העולם? ועל זה בעצם יש ויכוח מאוד גדול. אני רוצה להזכיר בהקשר הזה, וצריך להגיד את זה בצורה ברורה, בתקופת מלחמת העולם השנייה, מסוכן מאוד לעזור ליהודים בפולין. יש עונש מוות לכל מי שעוזר ליהודים, מסייע ליהודים. אבל צריך לזכור שיש גם עונש מוות על כל מיני פעולות מחתרתיות אחרות. והעובדה היא שפולנים היו מוכנים לסכן את חייהם למען הרבה מאוד מטרות של שמירה על המדינה הפולנית במחתרת, ולא על מנת להציל יהודים. אלו שכן עשו את זה נחשבים חסידי אומות העולם. אני רוצה להזכיר לכם שגם המושג של חסידי אומות העולם הוא מהווה איזושהי בעיה בשבילנו החוקרים. כי בסופו של דבר מדובר פה על קטגוריה מוסרית. מבחינת חסידי אומות העולם, יד ושם נותן בשם מדינת ישראל את התואר הזה לכל מי שהציל יהודים. וזה לא משנה אם מישהו הסתיר ילד אחד אצלו בבית לילה אחד, או מישהו הכביא אצלו באסם 14 יהודים במשך שנתיים וחצי. כולם מקבלים את אותו תואר מתוך ההנחה שכל המציל נפש אחת כאילו יצא עולם ומלואו. יש פה קטגוריה מסורית בהחלט מרשימה. אבל גם אם מבחינה מוסרית זה לא משנה, מבחינה היסטורית זה מאוד משנה. אוקיי? מבחינת היסטורית זה מאוד משנה אם מישהו הסתיר ילד לילה אחד או 14 אנשים באסם. ורק בשנים האחרונות המחקר מתחיל להשתחרר מאותה קטגוריה מוסרית ולדון במנעד ההתנהגויות של אנשים כלפי אנשים אחרים באירופה הכבושה, ואז עולים כל מיני נושאים שבעבר לא דיברנו עליהם. למשל, מצילים בתשלום. למשל, מציל בתשלום, אז בסדר, הוא לא חסיד אומות עולם, אבל הוא הציל אנשים, צריך לדון על התופעה הזאת. יהודים מצילים יהודים. הם אף פעם לא קיבלו אות, אבל צריך לדבר על התופעה הזאת. וזה רק חלק מהדברים שעולים בעקבות האירור של המושג הזה. אני רוצה בכמה דקות שיש עוד בידינו, להגיד אולי עוד כמה דברים קטנים. קודם כל, אתם יכולים לראות עד כמה הנושא הזה הוא נושא מורכב וקשה. ועד כמה היום כל מיני אמיתות שהתייחסנו עליהם, מתחילים להציב עליהם סימן שאלה. וזה אולי הדבר העיקרי שאנחנו מנסים לעשות, להציב סימן שאלה ולחקור בצורה אמיתית את הדברים. אפילו תקחו את הפעם היינו מדברים על רוצחים קורבנות ועומדים מהצד. האם אנחנו יודעים שיש רוצחים שהם קורבנות, ויש קורבנות שרצחו אחרים? היו תקופות שאנחנו דיברנו על המושג אדישות. המושג אדישות הוא מושג מטעה, כי אנחנו לא יכולים לדעת אם אנשים לא פועלים בגלל שהם אדישים, אנחנו רק יכולים להגיד שאנשים לא פעלו. אז למה אנשים לא פעלו? אולי הם פעלו כי הם שנאו את היהודים, אולי כי הם פחדו, אולי הם רצו לנקום במשהו, אולי רדיפת בצע, אולי טרור, אולי אנטישמיות. יש הרבה סיבות לחוסר מעש. אבל היום אנחנו מנסים להבין יותר טוב, לא רק את הפועל היוצא, את האופן שבו אנשים התנהגו, אלא גם מה עומד מאחורי זה. ובמובן הזה בעיקר חשוב לי להדגיש עד כמה הסיפור הזה הוא סיפור מורכב, ועד כמה הסיפור הזה הוא סיפור שיש לו הרבה מאוד היבטים שחלק גדול מהם עוד לא נחקרו. ואני רוצה לסיים את המפגש שלנו היום, אולי אני אגנוב לכם שתי דקות מעבר למה שזה, אני אחזיר אותם פעם אחרת, שני סיפורים. סיפור אחד הוא סיפור של יראה את המורכבות. אמרתי לפני כן שביומנים אנשים כותבים, נאחזים ממש בלאומיות הפולנית, בזיכרונות בני הזמן. זאת אומרת, הדברים שאנשים כותבים במחבו, כאשר המלחמה נמצאת בשלבים היותר מתקדמים של ה-43-44, נשמעים קולות אחרים. כאן אתם יכולים לראות את בני משפחת אוברבסקי, אתם יכולים לראות כאן, זה בעצם אשתו וביתו שלה קראו ג'וניה אוברבסקי, ואלה, סליחה, של, כך קראו לאשתו של תדאוש, והוא כותב בעשירי באפריל ב-1944 את הדברים הבאים. הוא שומע, שממשלת פולין החליטה לתת אות כבוד לקלפפיש ממורדי מרד גטו ורשה. ואז הוא אומר, אני חושב עכשיו ביני לביני, לשמה כל הקומדיה הזאת? לשמה להעניק אות הצטיינות למתים כאשר לחיים לא רצו לעזור? אני עוקב אחרי התנהגותה של החברה הפולנית מההתחלה, והענקת אות הצטיינות הזה אחרי המוות מעוררת בהרגשת בוז. עכשיו החליטה ממשלת פולין להשמיע את קולה? עכשיו שאין כבר יהודים? היכן הייתה ממשלת פולין במשך 4.5 שנים של כיבוש? מדוע לא צוותה עוד בשנת 39 על החברה הפולנית לעזור ליהודים להסתתר מפני הרוצחים הגרמנים? מדוע הרשו? מדוע עדיין מרשים להשמיד אותנו כאן בצד הארי?
והוא אומר, הממשלה שדקה אז כי הכחדה המונית של היהודים הייתה נוחה לה כפי שהייתה נוחה לכל החברה הפולנית. כאן הוא עיקר הפשע של הממשלה ושל החברה הפולנית, או עוינות והדישות המוחלטת של החברה הפולנית. ואני כאן קופצת כאן, מה יעזרו ליהודים הענקת אותות הצטיינות לאחר המוות, או מילים ריקות על גבורתם, כאשר העובדות האכזריות מדברות בעד עצמם? בצד הארי נפלו רוב אחינו קורבן, אך ורק באשמת הפולנים, את זאת העולם לא שכח. עכשיו תראו, הוא כותב את זה במחבו. הוא כותב את זה מתוך מצוקה, אבל אתם יכולים לראות שמה שהוא כותב בזיכרונות המאוחרים שונה ממה שאנשים כתבו ביומנים. הסיפור שלהם הוא סיפור עצוב, רציתי להביא עוד קטע, אבל אני לא אביא קטע נוסף מהם. הוא סיפור עצוב כי בסופו של דבר בני משפחת אוברמסקי לא שורדים את המלחמה, וככל הנראה נרצחים על ידי הפולני שהסתיר אותם. וגם זה דבר שקורה. ואני מביאה לכם את הסיפור הזה כדי שאנחנו נבין שדברים הם לא פשוטים. הדברים הם לא שחור ולבן. יש דברים שהם שחורים משחור, אבל הסיפור הזה הוא סיפור מורכב מאוד. דרך אגב, יש לנו חסידי אומות עולם אנטישמים. יש לנו אנשים מדהימים שהתנהגו בצורה מנוולת ליהודים. כך שבמובן הזה יש לנו פה הרבה מאוד דברים שצריכים להצליח ולנסות ולמפות אותם. ואני רוצה לסיים אבל כן בסיפור שהוא סיפור לגמרי אחר, והוא סיפור, עם זה אני באמת מסיימת, שהוא סיפור שכן אומר שגם היו חסידי אומות עולם, חסידי אומות עולם של ממש. וכאן אתם יכולים לראות את ידי משפחת גוטגלט, את יעקב, שלום ודוד, עם דודתם אנקה. אמם נפטרה בלידתו של דוד בשנת 1938. אנקה, הדודה, מתחתנת שבוע לפני שפורצת המלחמה, וכאשר המלחמה פורצת, בעלה, יחד עם הדודים ואביהם של הילדים הללו, נחום, בורחים למזרח, מצליחים להגיע עוד בזמן המלחמה כאן לארץ. וכאן בארץ הם יושבים ומחכים. בפולין הכבושה נשארת הסבתא, הדודה אנקה, עם שלושת הילדים הקטנים, ובאיזשהו שלב אנקה, זה באמת יהיה שתי דקות מעבר, באיזשהו שלב אנקה מצליחה ליצור קשר עם הנהג של הסבא, של אבא שלה מלפני המלחמה, והוא מבטיח לקחת את הילדים, או לפחות חלק מהילדים. ויום לפני היא שולחת את גיסה, והגיס דופק בדלת ופותחת את הדלת ילדה, אומר, אני מחפש את הנהג, אומרת, אתה צריך לדבר עם אבא שלי. אותו נהג היה שם דייר משנה. אז אומר, לא, אני אחכה, אומרת, לא, אתה צריך לדבר עם אבא שלי. ואז מגיע אבא, אדם בשם אלכסנדר רוסלן, ואומר לו, תקשיבי, אני אומר לאותו גיס, תקשיב, אני יודע הכל, הכל בסדר. את הנהג הרגו, ניסה לברך תרנגולת והרגו אותו, אבל זה בסדר, תעביר אליי את הילדים, יהיה בסדר. הילדים עוד בהתחלה עוברים ממקום למקום, בסופו של דבר שלושת הילדים נמצאים אצלו ואצל אשתו, ובמשך שנתיים וחצי הוא מחביא את הילדים אצלו. ואני רוצה לספר לכם רק מקטע אחד מדהים מהסיפור הזה, באיזשהו שלב שלום, הבן האמצעי, שאתם לא יכולים לראות אותו בתמונה השלישית, נפטר ממחלה. ואז גם יעקב, הבן הגדול, חולה, רוסלן, אלכסנדר רוסלן, מאוד מאוד לחוץ, מה יקרה עכשיו אם גם הילד הזה ייפגע? הוא קורא לגיס שהוא רופא, אבל אותו רופא, אותו אדם הוא רדיולוג, הוא לא יכול לעשות שום דבר, אז הוא קורא לחבר שלו. ואותו רופא פולני אומר, תשמע, אני יכול לטפל בילד, אבל אני צריך לנתח אותו, ואני לא יכול לנתח אותו אצלך, אתה צריך להביא אותו לבית חולים. ואז רוסלן לוקח ספה, פותח את החלק התחתון שלה, קודח חורים, מכניס את הילד, לוקח את הספה, הולך לבית החולים, לרופא אומר, דוקטור, הבאתי לך מתנה ספה. הרופא לוקח את הספה לחדר, פותח את החלק התחתון, מוציא את הילד, מביא לחדר ניתוח, מנתח את הילד, לוקח את הילד בחזרה לחדר, מכניס לתוך הצפה, סוגר את הספה, מגיע לרוסלן, אומר, תשמע, הספה לא מתאימה לי. הצבע לא מתאים לי, הזה לא מתאים, תיקח מפה. הוא לוקח את הספה, והילד הזה שרד. הילד הזה ואחיו שרדו, ודרך אגב, הרופא לא הסגיר אותם, הוא ידע כמובן שהם יהודים, אבל היה צריך לשלם לחדר הניתוח, היה צריך לשלם לאחות. הוא מוכר את הדירה שלהם על מנת להציל, לשלם ולהציל את אותם ילדים. ומאוחר יותר ממשיך להסתובב עם אותם ילדים, עד שבסוף המלחמה מעביר אותם לידי אביהם, הילדים נמצאים כאן בארץ, לוקח זמן עד שמחדשים את הקשר עם אלכסנדר ואמיליה רוסלן שעברו לארצות הברית, והסיפור הזה הוא סיפור שבעיניי נותן מקטע אחד של התעצומות הנפש והחסד והצילות של חסידי אומות העולם. והיה חשוב לי להביא לכם את הסיפור הזה, כי דוד גוטגלט לשעבר, דוד גילת היום, יושב כאן איתנו, והוא הסכים שאני אספר את הסיפור, וזו הזדמנות גם להעלות את סיפורם ואת זכרם של בני משפחת רוסלן, שבאמת נשאו את הילדים האלה על כפיהם גם אחרי המלחמה,
אבל גם להודות לדוד ולכל, יש פה לא מעט ניצולים נוספים שיושבים כאן, שמספרים לנו את הסיפור, ושהעדויות שלכם והסיפורים שלכם הם נדבך נוסף ביכולת שלנו לתעד ולספר מה שקרה בגטו ורשה ומה שקרה במקומות אחרים. ובזכות העדויות הללו אנחנו יכולים להבין קצת את המורכבות האדירה של מה שהיה שם. הן לגבי יחסי יהודים פולנים, הן לגבי דברים אחרים. אז בדברים האלה הייתי רוצה לסיים, אנחנו ניפגש עוד שבוע. דוד, תודה רבה על הסיפור ועל הדברים הנוספים.